נעים מאוד, כמו שעמית הציג, אביתר ליכטמן, מורה דרך, מרצה, ואני אפתח בכבודה של אכסניה, אז דבר ראשון, תודה רבה לעמיתים לפיורים, לעמית על הארגון, ולהעביר קופל מהמכון למורשת ירושלים, שאני גם, קצת חייב לו, לפני 10 שנים במסגרת רחובות העיר ימלאו, הדרכתי את הסיור הראשון שלי ברובע המוסלמי. ואחרי יום-יומיים של סיורים פה בחול המועד, מי שמכיר, מארגנים כל שנה, סיורים פה לאורך כל חול המועד, ובקבוצה האחרונה של היום האחרון של אותו חול המועד סוכות, אני יוצא עם קבוצה של 150 איש לסיור ברומא. רצתי מהר לאיש שהיה מכריז בכותל עם המגפון על הסיורים, לקחתי לו את המגפון, וככה נכנסנו 150 איש במדריך עם מגפון לסרטאות הצפופות של הרובע המוסלמי. היה באמת באמת חוויה, ומשם המשכתי יאללה, מה שנקרא, אז תודה. ברוכים הבאים, אני שמח שבאתם. ההרצאה הזאת היא, אפשר להגיד, היא חשובה לי, כי זה נושא שהוא מאוד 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 קרוב אליי. מי שרוצה, אני אגיד מראש, אני אשכח בטוח בסוף, אז אני אומר מראש, מי שרוצה אפשר אחרי זה להסתכל בפייסבוק, העליתי כל מיני סיפורים, אני ממשיך לעלות כל הזמן, בעצם סיפורים שקצת נקרא לזה שוכבים באוב, ואני משתדל לדחוף אותם קצת קדימה. יש שם על הסטנדר, שמתי את כרטיסים, יש שם את הקישור לפייסבוק, זה להמשיך. הנושא של גבורה שאני מאוד מחובר אליו, הוא אפשר לקרוא למילה, בכלל המילה גבורה זה מילה שהיא סובייקטיבית, המושג גבורה, מה זה גבורה? לפני שבועיים דרך, אני מעביר המון המון הרצאות לבני נוער, והתארחו אצלי בבית לבני נוער, ופתחתי להם את השאלה, מה זה גבורה בעיניכם? עכשיו, מה שעשיתי, זה הכרחתי אותם לפני שדיברתי איתם גבורה, אמרתי להם, אני הולך לשאול אתכם שאלה, כל אחד בבקשה מהרגע ששאלתי את השאלה, חושב על משהו בראש, ולא משנה מה זה שלפניו אמר, הוא חייב להגיד את מה שהוא תכנן. אסור לו לשנות באמצע. ומה שאלתי אותם בעצם? תספרו לי סיפור על גבורה. עכשיו, זה היה מדהים לראות איך כל אחד מהם סיפר סיפור אחר לגמרי. הרבה פעמים בני נוער בגיל הזה ישר קופצים לחייל האחרון שהם שמעו שעשה מעשה גבורה. ואחד באמת דיבר איתי על איזשהו חייל, ואחד דיבר איתי על סבתא שלו שהיא ניצולת שואה, ואחד דיבר על מישהי שמתמודדת עם מחלה. וזה היה מדהים לראות באמת איך המושג גבורה, כל אחד תופס אותו ממש בצורה אחרת. וזה מה שמדהים בעיניי גם, שבעצם כל אחד יכול להתחבר לגבורה ממקום אחר. ואני קופץ קצת לפני שבועיים, אני מסתובב לארץ, שעת בן 40, אני כמעט היחיד שם, היה שם עוד איזה קבוצה של אחד מהמסעות שעושים לבני נוער, ואני מסתובב לי ככה בין הגברים למצוא עוד סיפורים, עוד נקודות עניין, והתחושה הראשונה שעפפה אותי כשנכנסתי זה איזשהו מחנק, ממש ממש עצבות קודרת כזאת. כי אתה נכנס למקום, הרבה הרבה מלבנים מסודרים כמו קוביות אחד על השנייה, ואתה אומר לעצמך, בני אדם, סיפורים שלמים, מעשים שלמים שבסופו של דבר מתנקזים לקוביית בטון. זה ככה מה שתפס אותי בשנייה הראשונה שנכנסתי. נחכה רגע. יש כיסאות בסוף, אפשר לפרוס. אני רואה שהרבה הלכו לאימון במנהרות שהסתובבתי בהר הרצל וככה לראות את כל הסיפורים מגולמים בסופו של דבר באיזה מצבת אבן, זה מחמיר לב, זה באמת מעורר איזושהי כדרות בפנים. עכשיו, זה לא רק בהר הרצל, בכלל, בכלליות, אנשים שנקברים בבתי קברות, זה סיפור שלם שנקבר לתוך קובייה, אבל כשאתה רואה ככה
מקום שכולו חיילים, רוב החיילים, לא כל המקרים, אבל רוב החיילים זה אנשים שממש בצעירותם נפלו, ואת אומר, הם עוד לא הספיקו וזה כבר נגמר ופה זה מסתכל. זה היה המחשבות הראשונות ממש כשנכנסתי לבית הקברות. אבל אני התחלתי להסתכל ככה על, על השמות, על הסיפורים של רשומים, ואז אני חושב שכל ה... היה לי איזשהו שינוי פאזה בפנים. שאני לא יודע, אצלנו במשפחה, כל הסבים רבים, סבתות רבות, כולם נרצחו בשואה. ובכלל, כשאתה מסתכל על ההיסטוריה של העם היהודי, אתה אומר, בכל דור, ולא משנה באיזה מדינה, כמעט בכל השנים, אנשים שהיו רוצים, היו שותים קצת יין, אני מדבר על גויים, היו שותים קצת יין, הולכים לשכונה היהודית הקרובה, עושים איזה פוגרום קטן, פוגרום גדול, יוצאים ואין דין ואין דיין, יהודים נרצחים ברחובות, ואף אחד, אין בכלל למי לפנות, כי הרבה פעמים השלטון הוא שותף לזה. ואני אומר, זה משפט קשה, זה מה שאני הולך להגיד, אבל אנחנו באיזשהו מקום זכינו, כשאני מסתובב בבית קברות צבאי, זה איזושהי זכות שאני חי בדור כזה, שהנופלים שלנו, ולא כולם, אבל הנופלים שלנו, הם במסגרת צבא הגנה לישראל, שזה משהו שלא זכינו לו המון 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 שנים. והתחושת קדמות השתנתה לי לאיזושהי תחושת קדושה, שאני נמצא במקום שזה נכון, יש פה רק דיות שמסכמות חיים, אבל זה לא באמת, כי הסיפור שלהם נמשך איתנו, הסיפור שלהם זה אנחנו. כשאנחנו בעצם עוסקים במה הם עשו, עוסקים באיך הם נפלו, אנחנו מחיים אותם, זה לא נגמר שם במצבת אבן. וזה אחד הדברים שאני חושב שדוחף אותי לעסוק בנושאים האלה. אבל בסופו של דבר, כשאנחנו מספרים סיפור של מישהו, אני לא יודע, תראו, הרבה אנשים שנפלו למען עם ישראל, אני לא יודע איפה הם יושבים בשמיים, אני לא יודע אם יש לי עוד מה לתרום להם במדרגה הגבוהה שהם יושבים בה, אבל אני יודע שזה בעיקר מוסיף לי. כשאני שומע סיפורים כאלה, זה מרומם אותי. כשאני מעביר את הסיפורים האלה לבני נוער, גם למבוגרים, אני חושב כל אחד בעצם, כשהוא שומע איזשהו סיפור, יש לזה ערך, יש איזושהי נקודה בסיפור שנוגעת בו בפנים, וזה בסוף מה שדוחף אותי לעסוק בזה. ההרצאה הזאת מטבעה היא הרצאה שהיא דינמית. מי שישמע את ההרצאה הזאת עוד חודש, עוד חצי שנה, עוד שנתיים, ההרצאה תהיה שונה ממה שהוא שומע היום. כי בכל קהל מתווספים עוד סיפורים. בכל קהל אני שומע דברים חדשים, נקודות חדשות, שלא הכרתי אותם בהתחלה, וזה ממש, ההרצאה יכולה להשתנות, ופתאום תגיעו עוד שנה, ויכול שיהיה בכלל ארבעה סיפורים אחרים לגמרי. כי זה גם לפי צורך, ומה הצורך בעצם שאני מדבר עליו? איך הגעתי דווקא לאנשים שאני הולך לדבר עליהם היום? אז לפני חודש בערך, עשיתי איזה סקר קטן בפייסבוק, שאלתי אנשים, אני מבקש מכם, יש לי הרצאה שהיא הרצאה גבורה לנוער, ורציתי קצת להרים אותה במדרגה, משהו שמבוגרים, שיותר מכירים את רוב הסיפורים, שיוכלו גם בעצם להתחדש, ושנוכל לתת לאנשים אחרים את קדמת הבמה. ועשיתי סקר בפייסבוק ושאלתי, ביקשתי מאנשים שיכתבו לי שמות של אנשים שחושבים שהם גיבורים, אבל הם לא קיבלו מספיק מענה בהיסטוריה. הם לא קיבלו מספיק הכרה, ורשמו לי שם בערך 20 ומשהו שמות, את רובם הכרתי. עכשיו אני מתעסק בנושא הזה הרבה, גם בטיולים, גם בהרצאות. אמרתי, מי שאני מכיר, כרגע אני שם בצד. חיפשתי את האנשים שאני לא מכיר. וזה היה שלב אחד, אספתי משם כמה שמות. שלב שני, הלכתי, התייעצתי עם מורי ורבי לענייני גבורה, עזרא יכין, אני מניח שהשם מוכר לכם. ושאלתי אותו, אמרתי לו, עזרא, מי אתה חושב שצריך להיכנס למקום הזה? והוא המליץ לי על כמה שמות, ובסוף, כשראיתי שיש לי 7-8 שמות סופיים, הבנתי שאם אני רוצה לדבר על כולם, אנחנו צריך לעשות פה סוף שבוע באולם כותלנו, והבנתי שצריך כמה שיותר לצמצם בשביל להשיג משהו איכותי שבאמת נשמע לאנשים. ולכן יכול להיות שעוד שנה אנחנו נדבר על 4 אנשים אחרים, כי האנשים האלה כבר יוכרו. עכשיו יכול להיות שחלק מהשמות אתם תכירו, אבל אחרי שבעצם הגעתי לדמויות שאני הולך לדבר עליהן, עשיתי שוב סקר בפייסבוק. ושאלתי אנשים בכל מיני קבוצות, קיבלתי המון המון תשובות, את מי אתם מכירים מהשמות הבאים? וככה זה גם נתן לי מדד, כי בעצם אנשים שאמרתי, אוקיי, אני מכיר פה קצת הסיפור,
אבל אני רואה שאנשים לא שמעו עליהם, וזה סיפורים באמת באמת מטורפים, וזה המקום שלנו לבוא ולדבר עליהם, להציף את הסיפורים, ואני מקווה, אתם יודעים, ההמצאה הזאת זה לא איזה ספר שיש לי עליו זכויות יוצרים, אני מקווה שתקחו את הסיפורים ששמעתם פה, תפיצו אותם הלאה, כי בסוף זה המטרה, שהם יוקרו כמה שיותר. רק בבקשה, אני אשמח באמת לשמוע תוספות והערות וכל מיני דברים שיהיה לכם להשאיר אותי בסוף ההרצאה באופן פרטי, כדי שלא נקטע את הרצף ונוכל לשמוע. כן. אני אדבר יותר בקול ויותר לאט, ככה בסדר? אני רוצה לדבר איתכם על תקופה המנדט הבריטי. אבל קצת לפני כן, אני רוצה לדבר איתכם על ילד שקוראים לו סני. סני הוא הדמות הראשונה שאנחנו הולכים לעסוק בה. סני נולד למשפחה ירושלמית, שורשים, ציונים. סבא שלו היה הרוקח הראשון של ירושלים. ואיפה היה רוקח לפי התמונה? בית החולים של רוטשילד בעיר העתיקה. וסתם שתבינו את מה שנקרא את ארוגות הגידול של סני, סני בעיר העתיקה, סבא של סני בעיר העתיקה, מגיע באחד הביקורים, הברון רוטשילד, ומחלק כספים לעובדים של בית החולים, כי אתם יודעים, ירושלים באותו זמן, אחד הדברים שאנשים הכי בנו עליהם זה כספי החלוקה, אף אחד לא מתבייש כל כך לקבל, כי זה מה שרגילים. וכשהוא מגיע לסבא של סני, ואומר לו, כך, סבא של סני אומר לו, אני רוקח, אני לא מקבץ נדבות. אם אתה רוצה לקנות ממני תרופות, אני אשמח למכור ולקבל על זה את השכר הראוי. אבל אני לא מוכן לקחת כסף שהוא לא שלי. שם סני גדל, על הסיפורים האלה של סבא חזק. והמשפחה של סני גרים במאה שערים, יש להם שם בית מרקחת, משפחה ציונית. עכשיו, מאה שערים של אותם זמנים, לא יודע אם אתם מכירים, הרב קוק, את אחד הנאומים הראשונים שלו, נושא בישיבת מאה שערים הגדולה והמפוארת. מאה שערים של אותו זמן, שכונה עם הרבה הרבה, נקרא לזה, מזרחי, דתי, לאומי, ושם המשפחה יושבת. סני גדל, לומד בבית ספר תחתימון, בהמשך הולך ולומד בבית ספר מעלה. בתי ספר גם אפשר להגדיר אותם של הציונות הדתית. וכשהוא מגיע לכיתה ח', זה סני דרך אגב, לסני קוראים אלכסנדר, המשפחה קוראת לו סני. וכשסני מגיע לכיתה ח', יש כבר, נקרא לזה כל מיני רכילויות עליו, לשונות רעות שמסתובבות בבית הספר. ומנהל בית הספר במעלים, אני לא אזכיר פה את שמו מבעת הסיפור הבא. מנהל בית הספר במעלה קורא לסני, אומר לו בבקשה, אל תחזור לבית הספר, הוא מעדיף בכלל, אבל אל תחזור בלי ההורים שלך. עכשיו, על מה ילד משה מבית הספר? הלך מכות, הציק למורה, סבנדליזם, שיחק באייפון יותר מדי בשיעור למרות שאמרו לו, וסני מבין על מה קרו לו. הולך ואומר לאבא שלו, אבא, בוא לבית הספר, קוראים לך. ואבא של סני אומר לו, אני בעבודה עכשיו. בית המרקחת, אתם יודעים, זה לא רשת, זה הכל פרטי, צריך להישאר בעבודה. ואמא לא יכולה לבוא. אמא של סני במצב מאוד מאוד קשה, חולה מאוד. והוא שולח את האחים הגדולים שלו. מגיעים שני אחים גדולים של סני לבית הספר. המנהל מושיב אותם אצלו במשרד ואומר להם, תקראו. הוא מגיש להם חיבור שסני כותב, ובחיבור סני מפאר את גבורת המכבים מול היוונים שיעסקו בסילוף הפולש הזר לארץ ישראל. האחים מסתכלים על זה, מסתכלים אחד על השני, נו, בית ספר דתי פה, לא? מכבים, חשמונאים, מה הבעיה? אומר להם, אתם לא מבינים? עכשיו, יכול להיות שהם מבינים ויכול להיות שהם לא מבינים, אבל האחים הם בעצם, שני האחים של סני הם בעצם. אומר להם, הוא מתכוון פה, כשסני כותב על המכבים והיוונים, למי הוא מתכוון? הוא מתכוון לארגוני הפורשים ולבריטים. והוא לא אומר להם ארגוני המחתרות, הוא לא אומר להם ארגוני הלח"י והאצ"ל, הוא אומר להם הפורשים.
כי כל מי שלא היה הגנה באותו זמן, היה פורש. הוא פרש מהכלל, וכל מוסדות היישוב, ההרצאה פה, אני חייב להגיש, אני לא בא להיכנס פה, לפתוח פה איזה תיבות פנדורה וכמה היה קשה. אבל זה רקע שחשוב להגיד אותו. כל מי שלא היה בכלל בעצם, הוא כאן. המוסדות, דרך מנהלי בתי הספר, דרך המקומות העבודה, בעצם החלימו כל מי שהיה שייך למחתרות. למחתרות אתה מדבר עצם בלחי, כי הגנה לא נתפסת כמחתרת, אלא כזרוע הצבאית של היישוב, מה שנקרא, מוסדות היישוב. והוא אומר להם, המאמר הזה שסני כותב הוא לא סתם. אני כבר שמעתי שסני משרק בלחי. עכשיו זה משפט שהוא קצת הזוי, משרק בלחי סני בכיתה אחת, בן כמה הוא? 13-14, משרק בלחי. אומר להם בבית הספר אצלנו, אין לחי, לא יוזכר פה, וסני מסיים את לימודיו. אומרים לו, אחים, אתה לא יכול לעשות את זה. כולם בונים על סני שהוא יהיה ממשיך הדרך של המשפחה. והמנהל אומר להם, אני מוכן להשאיר אותו בתנאי אחד. שמה? יעזוב את המחתרת. האחים קוראים לסני, אומרים, יאללה, תגיד להם שאתה עוזב את המחתרת. בסוף, הוא זה שצריך לצאת לי פה עם ציונים טובים ולהמשיך את העבודה בבית המרקחת. וסני נכנס לחדר, ילד בן 14 בכיתה ח' ואומר להם, אני נשבעתי למחתרת, ומי שנשבע למחתרת לא עוזב אותה בחיים, יוצא מהחדר. ילד בן 14, תחשבו, עם התעוזה של תחילת גיל ההתבגרות מול האחים הגדולים שלו, יוצא מהחדר. הולכים האחים למי? לאבא, אומרים לאבא, דבר איתו. אבא אומר, אין מה לדבר איתו, קחו אותו לאמא. האחים חוששים לאמא, כי כל בשורה כזאת עלולה לדרדר את המצב שלה. הבן שכולם בונים עליו מסולק מבית הספר. אבל האבא אומר, האמא היא היחידה שלו מסוגלת להשפיע עליו. לוקחים את סני לאמא שלו, ואומרים לה, תדברי איתו. שומעת את הסיפור ואומרת להם ככה, במילים האלה. כל יהודי משפיע ונלחם על העם היהודי בדרכו שלו. ואם סני בחר בדרך הזאת, אז אני איתו ב-100%. וברגע שהאמא אומרת את זה, היא בעצם מקבלת פה את ההחלטה שסני יישאר במחתרת. ושוב, אתם יכולים להבין את עמודת הגידול שלו, איזה דחיפה ציונית הוא מקבל מהבית. וסני הולך ועובד בעיתון הארץ, עם עוד חבר שהוא אף מהלימודים. עכשיו, לפני השיחה הזאת ישבתי כמה שעות עם עזרא יכין, שאנחנו תכף נגיע למה הוא קשור לסיפור הזה, ושאלתי אותו, עיתון הארץ של אותו זמן, איך סני מגיע לעבוד בעיתון הארץ? זה לא היה כמו היום? אז הוא אמר לי, זה היה קצת פחות גרוע מהיום. זה ההגדרה. וסני הולך ועובד בעיתון הארץ, אבל מהר מאוד אמרנו כל מי שמקושר למחתרות והשמועות מגיע לבעלי העיתון, למשפחת שוקן, וסני מואף גם מעיתון הארץ. סני, מה התפקיד שלו בעצם במחתרת, שכל כך חשוב לו גם לשמור עליו? אתם יודעים, הנוער במחתרות ברובם, לפחות בגילאים הקטנים, לא עסקו בלחימה פיזית ולצאת לקרבות, אלא במה? היו הולכים ותולים כרוזים בלילה. ספציפית, סני בלחי. סני בלחי הוא לא סני, הוא לא אלכסנדר, סני בלחי הוא חיים. זה הכינוי שלו, ילד בן 14 יש לו כינוי במחתרת. וחיים, מה שהוא עושה בלילות, הולך ותולה כרוזים על הקירות. הסיבה שהזכרתי את עזרא יכין יחד עם סני, עם חיים בעצם, זה עזרא יכין בצעירותו. עזרא יכין נמצא עם חיים, סני, אלכסנדר, באותה קבוצה, באותה חוליה בעצם, והם לילה לילה יוצאים להדבקות. עכשיו, בהמשך הסיפור אנחנו נראה שהם נקלעו למצוקה מאוד גדולה שבעצם הופך את הסיפור הזה למשהו. ושאלתי את עזרא, תגיד לי, כשנכנסתם, נכון, אתם ילדים בני 14, ילדים בני 14 מחפשים את האקשן, מחפשים, אבל ידעתם במה זה כרוך? הוא אומר לי, א', לא היה האקשן שדחף אותם. באמת, מגיל קטן, ממש נשארנו לכל העניין הזה של לסלק את הפולש הזר. זה ממש ישב לנו עמוק. אבל דבר שני, ידענו שכשאנחנו הולכים לתלות כרוזים, יכול להיות שלא נחזור הביתה. ואתה חושב על ילד בן 14 שזה האמירות שלו, הוא תיאר לי גם את המקרה בעצם שהם שמעו עליו קצת לפני כן, אשר טאפנר, אחד מלוחמי המחתרות, סיפור דומה, תולים כרוזים, הבריטים מגיעים ויורים בחוליה שתולה לכרוזים,
הוא חוטף שני כדורים ברגל. על פניו לא פציעה חמורה. הבעיה שבמשך שלושה ימים הוא עובר חקירות ברצף בלי שראה אותו רופא. בסוף שלושת הימים מביאים אותו לרופא כי רואים את כל הרגל שלו בצבע שחור. ומבינים שהתפתח נמק וקורטים לו את הרגל. שוב ילד בן 17. קורטים לו את הרגל, אבל אחרי יומיים שלושה, כשקורטים לו את הרגל זה כבר לא משנה, הנמק התפשט ואשר דאפנר נערה. בעצם עומד בכבלי הבריטים, מה שנקרא. אז הם מבינים שיש פה סיכון, אבל לא רק זה. אחרי זה הם מספרים, או מספר לי עזרא, שבעצם באחת ההדבקות הם רואים רכב צבאי קצת נקלע עליו, וכשהם לא שמו לב בהתחלה, הם מתחילים לקלוט, והם מתחילים לקבל יריות, והם בורחים, וחיילים פורקים מהרכב, חיילים בריטים, ורוצים אחריהם, והם בורחים, ובנס כל אחד מתפצל, ישנים בחדרי מדרגות, בורחים וניצלים. הם מבינים שיכול להיות שבצורה מאוד מאוד ברורה ומדעית, יכול להיות שהם נכנסים עכשיו להדבקות, והם לא חוזרים הביתה לאמא שלהם. זה חייל כשהוא יוצא לקרב, זה משהו אחד, אבל ילד בן 14 זה תמיד קצת מזעזע אותי, ילד בן 14 שאלה התובנות שלו בגיל 14, כי זה המצב באותו זמן בארץ. באחת ההדבקות, אנחנו נתגלגל קצת קדימה, החוליה מתפצלת, מתבגרים, עוברת שנה או עוד שנתיים, מתפצלים, עזרא יכין ועוד חבר חוליה, עוברים לאגף הקרבי. עכשיו האגף הקרבי זה הסיירת מכה של המחתרות, מי יצליח להגיע לאגף הקרבי. ומגיל 13-14 הם חולמים שהם יצליחו להיכנס לאגף הקרבי, עזרא יכין וחבר שלו נכנס, וסני, מה שנקרא השפחת גדודים, הולך ומשרת כראש חוליית נוער. אם הוא היה חבר בחוליה, הוא משרת כראש. והוא עצוב, ומספר לחברים שלו שהחלום שלו, אם כבר מסירות נפש, זה במקום שהכי מוסרים לו את הנפש, שזה האגף הקרבי. הוא רוצה להיות במקום כמו החברים שלו. למה רק החברים שלו צריכים להסתכן, והוא הולך למשימות, נקרא לזה משימות בלי של הדרגות. הוא רוצה להיות במקומות שהוא באמת, באמת שם עבור עם ישראל. הוא לא יודע ששבועיים אחרי זה, קשה להגיד, יגשים את החלום, אבל הוא יהיה במקום שהוא דיבר עליו. והם מתפצלים, חיים, סני, ראש חוליה, ובאחד הלילות הוא מגיע למחסן. במחסן, מי שאחראית שם, זו הדמות הזאת, מזהים? יעל בן דוב. יעל בן דוב היא מפקדת המחסן. והיא אחראית על חלוקת הכרוזים לראשי החוליות. ראשי החוליות יוצאים להדבקות, החיילים שלהם, נקרא לזה חברי החוליה, מחכים להם בנקודות מוסכמות מראש, כדי שלא ילכו קבוצות ביחד מלכתחילה. וסני מגיע בצהריים למחסן, מחכה שיתנו לו משימה, ואומרים לסני, שמע, החוליה שלך עבדה עכשיו במשך חודשיים ברצף לילה-לילה, קיבלתי מנוחה הלילה. עכשיו, סני קצת מבואס, אבל אתם יודעים, קצת שני גם לנוח זה טוב. והוא מתחיל לעשות את דרכו הביתה, אבל קוראים לו. קוראים לו כי מי שהייתה אמורה להחליף את החוליה שלו באותו ערב, ראשת החוליה לא הגיעה. סני מבין להתבלבל, לוקח את המשימה עליו, לוקח את הכרוזים ויוצא לדרך. המבנה הזה, הגימנסיה העברית ברחביה, אזור אוסישקין, פינת קק"ל, סני מגיע לשם עם הכרוזים, ומפה בעצם הסיפור קצת מתערפל. מה שקורה זה ככה, אנחנו בהמשך נבין איך שמענו אותו. סני מגיע עם הכרוזים, הולך לחבור לחוליה שלו, רכב בולשת שחור בריטי, פורקים ממנו, פורקים שלושה בלשים, ומתחילים במאבק. הם מנסים לגרור אותו לתוך הרכב, סני מצליח לברוח פעם ראשונה, גוררים אותו שוב וסוגרים את הדלתות ונוסעים. באותו ערב, ההורים של סני, שאתם יודעים, אמרנו שהם כבר יודעים לאן הוא יוצא בערבים, מחכים והוא לא מגיע. מחכים למחרת והוא לא מגיע, ומנסים להבין איפה, הולכים למשטרה, שואלים, אתם יודעים איפה הבן שלנו? אומרים להם, לא מכירים, תפרסמו מודעות בעיתון. מפרסמים הודעות בעיתון. כשמפרסמים הודעות בעיתון מסתבר שיש עוד פרטים לסיפור.
מישהו שהולך לו ברחוב, הסיפור הזה היה בתנזה מדיאן, קצת לפני ל"ג בעומר, מישהו שהולך אחרי זה במדורות, רואה בהכנה למדורה של אחד מקבוצות בני הנוער, כובע קטיפה של שוטרים עומד בראש העצים. עכשיו אתם יודעים, כמו שאני לא יודע, אצלנו שרפו כל מיני חומרי לימוד שלא רצינו לגעת בהם יותר בסוף שנה, אז הם מבינים מה זה כובע בריטי שרוצים לזרוק בתוך המדורה. והוא מבין שיש פה משהו מיוחד, לא יודע אם הוא מבין מה ההשלכות של זה, אבל הוא לוקח את הכובע איתו, אומר להם, אני מצטער, זה, אתם יודעים, זה חפץ שאי אפשר לשרוף אותו, לוקח את הכובע איתו, הולך ומניח באיזה בית כנסת סמוך. יומיים אחרי זה, כשהם רואים את ההודעות מפורסמות בעיתון, תמונות של אלכסנדר רובוביץ' סאנין, הם מבינים שהם היו עדים למשהו הרבה הרבה יותר גדול ממה שהם חשבו. הוא והם לוקחים את הכובע להורים וללחם, ורואים כובע בולשת ריטית שבתחתית שלו רשום פרן או פרקן. לא ברור. ושואלים אותם, תגידו, איך הגעתם לכובע הזה? הם אומרים, היו שלושה בלשים, באו, ניסו להכניס מישהו שאנחנו לא מכירים את אלכסנדר לתוך הרכב, והוא נאבק איתם, במהלך המאבק הכובע הזה נפל, לקחנו אותו, באנו, כשהתקרבנו אליהם לראות מה קורה, ישר הציגו לנו תעודות שוטר, ברחנו משם, אחרי זה ראינו שהכובע שם, לקחנו אותו איתנו. ההורים הולכים עם הכובע לתחנת המשטרה הבריטית, ואומרים להם, זה כובע המשטרה הבריטית שנפל בשעת המאבק, אנחנו רוצים לתת את הילד שלנו. הלחי, אחרי שכשיש פעולה והלוחמים לא חוזרים, מבינים שהם נעצרו, ומתחילים לתלות כרזות. איפה אלכסנדר? המשטרה כבר מחוברת לסיפור. מראים להם את הכובע, המשטרה אומרת, אין בכל ירושלים שוטר עם השם לא פרן ולא פרקן. והעלילה הזאת מתפתחת, כל היישוב בישראל סוער. זה לא משנה מאיזה מחתרת הוא, כל היישוב מבין שיש פה משהו מסריח. יש פה ילד שנחטף ולא יודעים מי חטף אותו, כי הממשל הבריטי מתכחש לזה שיש להם שוטר כזה. 1947, 50 במאי, לציין התש"ז, ותש"ז כמובן, ומה שקורה באותו זמן, הזמן עובר, השבועות חולפים, וידיעה בעיתון סורי אומרת ככה, היא מתגלגלת לאחד מאנשי המחתרות, מעביר אותה לארץ, הידיעה אומרת ככה, בחלב נעצרו שלושה אנשים שיכורים, כשאחד מהם צועק, רצחתי בארץ ישראל טרוריסט יהודי, אל תחזיר אותי. המודעה הזאת מתגלגלת, יש תמונה שלו, מתחילים לעשות חיבורים ומבינים שזה פרן, זה האיש. זה האיש שכנראה רצח וברח, אף אחד לא יודע שהוא רצח, יודעים שהוא ברח. המשפחה באה למשטרה ואומרת, הנה האיש, רוצים לראות איפה הילד שלנו. נותנים להם לעשות סיבוב בבתי הכלא בארץ והם לא מוצאים אותו. אבל ברגע שהתפרסם את הידיעה הזאת, הציבור עוד יותר רועש, כי מבינים שהמנדט הבריטי פה ניסה להחביא את כל הסיפור. העצב, הלחי, מתחיל לתלות כרוזים מאיימים. הידיעות ממשיכות להתפרסם בעיתונים, פרן מקבל מהסורים הצעה להיות קצין בצבא הסורי להעמיד את החיילים. לקראת מדינת ישראל של דרום. אנחנו נראה עוד מעט איך סוריה מתקשרת לנו בצורה יותר עמוקה להמשך. וכשהציבור בארץ רואה את הידיעות האלה, הלחי מתחיל במבצע חיסולים. מתנקש באמצע תל אביב בבלשים, הוא מתמקד בבלשים בריטים, כי הוא מבין שיש פה סיבור מול הבולשת, ובחיפה, והורג ופוצע, והפרן רואה את הידיעות ומבין שאין לו ברירה, הוא חוזר לארץ ומזכיר את עצמו. הוא מזכיר את עצמו למישהו בשם פרגוסון, שהיה קשור אליו מאוד, אחד מבחירי המשטרה הבריטית. שמים אותו בכלא, באשמת, הולכים להאשים אותו באשמת רצח. או, המנדט הבריטי הנאור הולך סוף סוף לתת פה את הדין בצורה ראויה. לוקחים אותו לקישלה, מביאים את שלושת הנערים שראו את המקרה, עושים להם מסדר זיהוי עם עוד חמישה-שישה אנשים שעומדים ליד פרן, וכולם באחד מצביעים עליו כאיש שעשה את זה. בלי להתבלבל, פרן הולך למשפט, מטיסים במיוחד שופטים מלונדון, ובמשפט העדים יושבים ככה בשורה, מכניסים את פרן לשם ומתחילים להתרגש, הם אומרים, איזה הוא, מתחילים להצביע עליו,
השופט, תקשיבו טוב, השופט רואה את ההתלחששויות האלה, אומר להם, אני פוסל את העדים האלה, הם לא ראויים לדין. בצורה הפשוטה הזאת, מוציאים את פרן זכאי מחוסר ראיות, כי אין מי שיעיד על מה שהוא עשה, מוציאים אותו זכאי משם, מגיסים אותו מהר לחוץ לארץ, ללונדון, הוא מתקבל שם כגיבור מלחמה, לא סתם, כי הוא באמת היה גיבור מלחמת העולם הראשונה. אבל אתם יודעים, מן הראוי שתהיה פה קצת הוקעה, הוא מתקבל שם בזרועות פתוחות. הסיפור לא מסתיים, אתם יודעים, ללכי יש זיכרון לטווח ארוך. הלכי שולח את אחד מנציגיו, יעקב חרותי, שסוחר לו דירה בלונדון. הוא שולח מתנה למשפחת פרן, שעליה רשום אר פרן, רוי פרן. איזה מתנה הוא שולח? תייל בריטים, שולח להם סיפורים של שייקספיר, ספר אבה כזה. המתנה מגיעה לאח של רוי פרן, קוראים רקס פרן, אר פרן. הוא רואה את המתנה שהגיעה אליו, הוא פותח את הספר ומתפוצץ. הלכי הכינו לו הפתעה, כמה ימים הוא פצוע קשה, ונפטר. בלוויה שלו רואים את רוי פרן יושב ככה ליד הקבר, ואני חושב שהוא קיבל עונש אולי אפילו יותר חמור ממה שהוא, אם הוא היה נהרג בעצמו, מושא המעטפה. זה כתבות בעיתונים של אותו זמן, דואגים לגורל הנער שנעלם. זה 16 ימים אחרי המקרה, עוד לא ברור מה קורה. שלושה צעירים מסרו עדות על אופן חטיפתו, ותראו החוטף שהראה לדבריהם תעודה של שוטר, והכריחו את רוי להיכנס למכונית, מה נעלו? ממשיכים הלאה. אמרנו, ידיעה, מודיעין רשמית, כי קצין משטרה שהייתה בסוריה מעורב במקרה היעלמו של אלכסנדר רובוביץ', בקשה להסגרתו. אלכסנדר רובוביץ' בן 16 וחצי נראה לאחרונה, וככה העניינים מתגלגלים. זה המסדר זיהוי. הצביעו כולם על המייג'ור פרן כעל האיש שגרר את רובוביץ' לתוך המכונית. זה רוי פרן. רוי פרן ממשיך מלונדון לקנדה, נושא שם כל מיני תפקידים מוניציפליים, והאצל הלכי עוזב אותו. אבל מה קורה? איפה אלכסנדר? אז זה אנחנו יכולים להגיד היום. רוי פרן כתב בעצמו ספרים במהלך השנים. יש עוד היסטוריון בשם סרזני שכתב גם ספר בעצם שהוא התבסס על הרבה הרבה תכתובות של המנדט הבריטי, ועוד מעט הולך לצאת ספר של שופט בשם רביד שהוא אחד מקרובי משפחתו של אלכסנדר. ומה שעולה מכל הדברים זה התמונה הבאה. רכב הגולשת הבריטי עם אלכסנדר בתוכו עובר מחסום צ'ק פוסט בריטי ביציאה מירושלים לכיוון יריחו, לכיוון ודיקר. ובמחסום הזה נרשמת הערה כזאת, רכב בצבע שחור עם אנשים בריטים, הנהג בשם פרנד. בסדר, זה בסוף מה שיעזור גם לחבר את הפרטים. הרכב עבר בשעה 21:00. התמונה שאנחנו מצליחים להשלים אחרי זה, הם לוקחים את אלכסנדר לאזור עין קלפ, יורדים שם מהכביש, לפני יריחו, יורדים מהכביש, קושרים אותו לעץ זית בודד שיש בשטח ומענים אותו. הם מענים אותו כשהמטרה שלהם היא להוציא ממנו איזה שהם שמות של המחתרת, ולא סתם, כי פרן, מסתבר גם בדיעבד, הוא נשלח בתור ראש יחידה בריטית מיוחדת לארץ, שהמטרה שלה זה לחסל את אנשי המחתרות בדרכים שהוא לא צריך לתת עליהם את הדין לכאורה אחרי זה. בסוף יהיה שהוא קצת נתן את הדין. אבל זה המטרה שלו, לחסל אנשי מחתרות. והוא מנסה להוציא מאלכסנדר את השמות, והוא לא מצליח. ואחרי שעתיים של עינויים, הוא לוקח סלע ונחסוך תיאורים, אבל הוא הורג איתו את אלכסנדר, מפשיטים ממנו את הבגדים, הם לוקחים פגיונות שלהם, דוקרים אותו עשרות דקירות. שוב, שלושה בלשים בריטים, כן, לא ערבים שבאו לעשות פיגוע וגרו ביריחו. שלושה בלשים בריטים דוקרים אותו המון פעמים, יכול להיות שהמטרה שלהם זה להראות כאילו זה משהו לאומני פלסטיני ולא לאומני בריטי, ומשליחים את הגופה שלו שמה, שורפים את הבגדים, ואז אחרי שעתיים במחסום יירשם עוד פעם שהרכב עבר חזרה. הם כמובן לא יודעים מה קורה בינתיים, ופרן שמבין שהחבר'ה מתעדק על צווארו, בורח לסוריה. ואלכסנדר רובוביץ', לצערנו, למרות שהיו חיפושים לאורך השנים, לא נמצאו עצמותיו,
יודעים בערך מה אולי הייתה שטח של 16 קילומטר מרובע, אבל אין מספיק אמצעים, או שלא הוקדשו מספיק אמצעים, וגם קשה למצוא אחרי כל כך הרבה שנים. יש שלט הנצחה שם במקום. יש שלט הנצחה, נכון, באזור הגימנסיה. ברחוב הצער. נכון, אבל מה שמצייר, שחוץ משלט הנצחה ואולי עוד חורשה במעלה אדומים, שאולי הכי קרובה למקום הרצח, אלכסנדר רובוביץ' לא זכה למספיק הכרה, וכשאני שואל בני נוער על השם הזה, הם לא מכירים אותו. ואני חושב שזה סיפור שבאמת באמת ראוי שיקיר אותו, על נער בן 14, שאתם יודעים, היום ילדים עפים מהבית ספר על מה, על שטויות, על אלימות, על דברים כאלה, ופה יש לי ילד בן 14 שעל האידיאולוגיה שלו הוא נלחם, אבל נלחם באמת עד המוות, והוא הבין את ההשלכות. ואותי תמיד מדהים לחשוב, אני קצת יותר גדול, ואיפה המחשבות שלי נמצאות, ואיפה המחשבות של ילד בן 14 שמבין שגורל העם היהודי במדינת ישראל נמצא על כתפיו. זה מעניין בהקשר של אחדות. כן. קצת הבהרה, כאילו הקצינים שלקחו אותו, חטפו אותו, הם היו בתפקיד, הם לא עשו... הם היו בתפקיד, אבל אחד המכתבים ששולח מייג'ור פארן למפקד שלו, אז אחד המכתבים ששולח מייג'ור פארן למפקד שלו, פרגוסון, אומר לו, לקחנו לחקירה בטעות הרגנו. בסדר? לא תכננו כנראה מתחילה להרוג, הם ראו שזה גם אני אותי, ילד בן 14 שעומד באימויים של אנשי בולשת, גיבורי מלחמה הבריטים, במשך שעה לא מוסר שמות של חברים שלו. אתה ילד בן 14, במה אתה מתעסק? אבל הוא לא מוסר שמות של חברים שלו עד המוות. הוא היה כבר בן 16, סליחה, באותו זמן, שזה לא באמת משנה השנתיים האלה, עדיין. בעיניי זה מדהים. השיר הזה, האי הנער, מתפרסם בעיתונים. מי שכתב אותו, זה מעניין, נתן אלתרמן. כשנתן אלתרמן, אתם יודעים, הוא לא נמצא כל כך בחוקים של הלכי ושל הפורשים, אבל זה כל כך זעזע אותו. ממשלת ארץ ישראל, אני, האי הנער, משטרת ארץ ישראל, אני, האי הנער, המחלקה לחקירת פשעים, אני, האי הנער, אזרחים, תובעי דין, מושבעים, אני, האי הנער. והשאלה הזאת באמת מזעזעת את כל היישוב היהודי, ואתם יכולים להבין שיש בני משפחה שעדיין אין להם מקום לפקוד את הקבר של אח של סבא שלהם. כמובן לא היו ילדים, אבל משהו אין. ואני חושב אחד מהצעדים הראויים זה להוסיף הנצחה, ואולי זה יתגלגל לזה בהמשך. מה? מה עם שני הבלשים האחרים? הבלשים האחרים חוסלו. מה? חוסלו. על ידי הלכי. הלכי דאג לנקום כמה שיותר במי שהיה קשור לפרשה ישירות כשנודע הממדים. דרך אגב, זה שנתן אלתרמן כותב את השיר הזה, זה מראה כמה היישוב היה מאוחד סביב הנושא הזה, ובעיניי זה גם משהו מאוד חזק באותה תקופה. אלכסנדר רובוביץ' בהמשך יקבל כשתקום המדינה, שהוא זכה להיות ממקימיה ולא זכה להיות מרועי תקומתה. הוא יקבל את אות לוחמי המחתרות, מלא איתור לוחמי המחתרות. אני רוצה ככה איזשהו שיר לפני שאנחנו עוברים לדמות הבאה. אנחנו לא בטוח שנשמע את כולו, אבל רק בשביל ה... I'm not afraid.
אני רוצה באמצע, אני רוצה לעבור לדמות הבאות. השיר הזה, כולנו מזהים אותו כמובן בתור שיר אצל, אבל אני, שיר רכי, סליחה, חיילים אלמונים. אבל אני חושב שחיילים אלמונים זה לא רק שיר הרכי, חיילים אלמונים זה לאורך כל ההיסטוריה. היו חיילים אלמונים שלא בהכרח היו ממדים, לא היו מוטות, לא היו מדרכות, אבל פעלו למען העם, ורוב הפעמים הם לא פעלו למען פרס. ודיברנו קודם בהתחלה על מה זה גבורה. בעיניי גיבור, אנחנו מכירים במסכת אבות את המשפט, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. ומה זה הכיבוש היצר הזה? אז כמו שאמרנו, אפשר לפרש גבורה להרבה פנים. אבל אני רואה את כיבוש היצר, אדם שנמצא באיזשהו אזור נוחות שלו, ומחליט לצאת מאזור הנוחות בשביל מטרה יותר נעלה, לצאת מהאני הפרטי בשביל משהו קצת יותר גדול. ולכן, הוא נשאר בהמשך, הוא נשאר אלמוני, הוא לא בא ועשה את זה בשביל מטרה של להתפרסם. הוא פשוט רצה לפעול למען אחרים. והדמות הבאה שאנחנו הולכים לדבר עליה, שולה קישי כהן, שגם עליה זה דמות, עזרא יכין, מי שהיה בהרצאות שלו, מזכיר אותה גם קצת, וכתב עליה ספר, את שירת השולמית, אבל עדיין כשעשיתי איזשהו סקר, אנשים מתחת לגיל, נגיד 40, לא הכירו אותה כל כך. עכשיו, שולה, היא נפטרה לפני חצי שנה. זה אחד הדברים שציירו אותי גם. אני חי, אני בוגר, ואני לא מכיר מספיק את האנשים, את הגיבורים שחיים איתנו, וזה גם דחס אותי קצת. ושולה קישי כהן גם, זה גיבורה שהייתה באמת באזור נוחות והחליטה לצאת ממנו בשביל דברים יותר גדולים. היא לא הסתפקה במשבצת הקטנה שלה. ושולה קישי כהן עולה עם המשפחה שלה בארגנטינה כשהיא בת שנתיים, עולים לירושלים בשכונת מקור ברוך, וכשהם גרים בירושלים, היא לומדת בבית ספר תהילה, מיס לנדוי, אבלינה דה רוטשילד, וילדה מצטיינת, אתם יודעים, גיל 15-16, מה מעסיק ילדה בגיל הזה? בגרויות, אולי קצת אהבות, לקרוא סיפורים, ויום אחד שולה חוזרת הביתה ורואה את ההורים שלה, מסתודדים שם, כמה חבר'ה מבוגרים. עכשיו, ההורים שלה גם קצת מחוברים למחתרות, זה מסתבר לה, אבל אחרי שעה קוראים לשולה ואומרים לה, מזל טוב, את מאורסת. ילדה בת 16, מזל טוב, את הולכת להתחתן. מתי זה היה? זה היה לפני, פה המדינה, באזור שנות ה-40. בסדר, ילדה בת 16, שמסרים לה שהולכת להתחתן. לאט לאט התגלה עוד פרטים שקצת, נקרא לזה, יעמיקו את החרדה. החתן שלה גר בלבנון, ואם החתן גר בלבנון ושם העסקים שלו, שולה קישיק הולכת לעזוב את ירושלים ללבנון. ליל התמונות שהיא מתארת אותו, כשהיה אחד הלילות העצובים בחייה, היא גילתה שבעלה בן 32, כפול ממנה בגיל, ולאט לאט הדברים מתחברים לה, אבל ילדה בת 16 לפני 70-80 שנה, אתם יודעים, האמירה שלה היא לא כל כך חזקה ביחס לעתידה. וההורים רוצים, מבינים את המצב בארץ, רוצים להבטיח אותה, להבטיח לה עתיד טוב. אני חושב שהם לא ידעו מה הם מבטיחים לה. ושולה עוברת ללבנון, בעלה ג'וזף כהן, יש לו שם עסקי בדים מאוד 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 מצליחים. והוא ממלא לשולה את כל מחסורה. זה באמת חשוב לציין, הרבה פעמים כשאנחנו שומעים סיפורים כאלה על מישהי צעירה שחיתנו אותה עם מישהו מבוגר, הוא היה קשה. ג'וזף כהן מתייחס אליה בצורה מאוד מאוד יפה, טובה, הוא בן אדם נחמד. לא רק זה, תקשיבו טוב, היא הולכת לדור בבית שלו עם מי? עם חמותה. אני לא יודע מה הפרט הכי מפחיד בכל הסיפור, זה שהחתן כפול ממנה או זה שהיא הולכת לדור עם חמותה באותו בית, אבל היא מספרת שבאמת היחסים אליה היו טובים. הכל היה טוב לה, אבל מה? כלוב של זהב. כי בלבנון באותו זמן, באותם ימים, לא נהוג שאישה נשואה יוצאת לרחוב בלי בעלה. והיא בעלה כל היום בעסקים, זאת אומרת שהיא בבית. ויש לה חברה נעימה, ומגיעות לבקר אותה קרובות משפחה של בעלה, שהן באמת חברות שלה. אבל אתם יודעים, זה כלוב של זהב, זה כלוב בסוף. והיא ילדה, היא ציפור, והיא צריכה לצאת החוצה. ובאחד ממוצאי השבתות, היא יושבת ככה על השולחן, קוראת ספר,
ושומעת שירה, ולא סתם שירה. אנחנו מדברים על שכונת ואדי אבו ג'מיל בבירות, והיא שומעת שירה בעברית, כי זה ואדי היהודי מה שנקרא. והיא שומעת שזה מגיע, יודעת ששם נמצא מועדון מכבי. אבל הבעיה היותר גדולה, שולה, היא לא סתם ציפור בקלוב זר, היא ציפור שיר. אחד הדברים שכל מי שפגש אותה לאורך השנים, תאר זה יכולת השירה שלה. והיא שומעת את, את הנערים שרים ככה במילים בעברית ומזדעזעת. למה? כי הזיופים שם הם נוראים. היא שומעת, זה מה שהיא שומעת, זיופים ומילים לא נכונות. והיא אומרת, אני חייבת לרדת לשם, להגיד להם איך שרים נכון, אני הגעתי מירושלים, הם נולדו פה בלבנון, זה, הם לא מספיק מכירים, זה לא השפה שלהם. אבל היא מסתכלת, רואה את חמותה ואת גיסתה יושבות שם, ומבינה שהיא לא הולכת לצאת מהבית כי זה לא מקובל. אבל הכלוב עוטף ועוטף, והיא רוצה כבר לצאת, ובמוצאי שבת הבאה, היא שומעת את השירה, קמה, אומרת להם, אני יוצאת למועדון של מכבי. הן מסתכלות עליה, מג'נונה. קרה לה משהו, באמת היא התחרפנה, כי המשמעות של מישהי שיוצאת ככה מהבית, היא לא רק, זה לא רק נוהג, זה איך ידברו עליה אחרי זה, זה כבוד כל המשפחה, עד כדי כך. אבל היא אומרת להם, אני לא יכולה יותר להישאר לבד בבית בלי לצאת, ויוצאת, מגיעה למועדון מכבי, דופקת על השולחן, אומרת להם לא ככה שרים, ומתחילה ללמד אותם את השירים בצורה נכונה. החבר'ה לא מבינים על הפעלה, הם יודעים שאשתו של השיר ג'וזף קורן, לא מבינים מה היא עושה בחוץ לבד, ולא מבינים מה היא עכשיו מתחילה ללמד אותם שירים ציוניים, אבל הם רואים שעומדת מולה מישהי גדולה. ושבוע אחרי זה, היא יורדת שוב למועדון מכבי, ומאותו זמן היא מייסדת שיעור שבועי על שירים ציוניים. ולאט לאט מועדון מכבי הולך וגדל בזכותה, ומה שנקרא שמה יוצא ברבים כמנהיגה. רואים שיש פה דמות של מנהיגה. מתקרב האחד בספטמבר, ראש השנה לתלמידים, ושולה קישי, שומעת ככה התלחששויות במועדון, מה קורה? אומרים לה ככה, נהוג שבכל ראש השנה לתלמידים, ראשון לספטמבר, לפני תחילת הלימודים, ראש הממשלה נותן חסות לאירועים, ראש הממשלה הלבנוני. אומרת, ומה הבעיה? מה הבעיה? מי שאמור לבקש ממנו את החסות הזאת לא נמצא פה השנה. ומה הבעיה? היא נמצאת עוד בירושלים. היא לא יודעת שאנשים, שיהודים ככה בגלות, מפחדים להתקרב לשלטון. יש איזה פחד. הם יודעים שבשלטון יש שוחד, ויש כל מיני דברים מוכרחים, הם רוצים להתרחק, הם מפחדים שלשים את עצמם ככה על זכוכית מגדלת. שולה אומרת להם, לי להתבלבל, אז אני אלך. הם מבינים כבר שבן אדם קצת יוצא מגדר הרגיל, ואומרים לה, את בטוחה? אומרת, כן. מתי? שולה לוקחת את הכתובת, ויוצאת משם לבית שלה. בדרך לאט לאט נופל לה הסימון, והיא אומרת, וואי, מה עשיתי? אני לא יודעת מי זה ראש הממשלה, אני לא יודעת לאן אני נכנסת, ולא חשבתי, לא שאלתי שאלות. הולכת מספרת לבעלה, אומרת לה, מה עשית? את יודעת לאן אני נכנסת? והיא אומרת לה, לא, אבל אין מה לעשות. היא הולכת לארמון של ראש הממשלה, נעמדת שם בשער, השומרים מסתכלים עליה, כן, מה, גברתי? ואומרת, אני באתי להיפגש עם ראש הממשלה. עכשיו סתם, תחשבו, היום איך זה יתפס, ואתם מבינים שיהודיה במדינה מוסלמית, איך זה נתפס שהיא מגיעה לשער ואומרת, באתי להיפגש איתו. קבלת פגישה, משהו? לא, אבל הוא ישמח לראות אותי. ככה בתעוזה באמת, היא מדברת איתם, אין לו אגינה ומגרשים אותם. אבל באותו זמן יוצא מפתח הארמון, ריאד אסולח, ואומר, מה הסיפור פה? ריאד ראש ממשלת לבנון, אומרים לה, המג'נונה הזאת, שהמילה הזאת לא תחזור על עצמה הרבה, המג'נונה הזאת אמרה שיש לה פגישה איתך. אומר, יאללה, תכניס אותה, אין שום בעיה. ראש הממשלה מתרשם מהאישיות שלה, רואה שיש פה מישהי לא גילה לפניו ואומר, אהלן, עושה לה נפדה לו, החסות עליי, אבל אני מבקש ממך טובה. בשבוע הבא ביום ראשון, בבקשה, תחכה לך לימוזינה מתחת לבית ותבואי לביתה. שולה אומרת, תודה רבה, נסה להתחבר קצת, אני לא יודעת את כתובת, אני לא אוכל להגיע, כי היא מפחדת, אבל הוא אומר, הנה, כרטיס ביקור, תחכה לך לימוזינה וסלמת. היא הולכת, חוזרת למועדון מכבי, כולם מחכים לראות מה עליו השליחות, ושולה עם פנים של תשעה באב, מבינים שהשליחות כשלה, אומרת להם, לא, הוא נתן את החסות, אבל הוא הזמין אותי אליו הביתה. עכשיו, אתם יכולים לחשוב איזה חששות עולים בה. הם מרגיעים אותם, אומרים לה, הוא איש משפחה מסור, זה הדמות שלו, אין לך מה לחשוש. מגיע לימוזינה,
אוספת את שולה באותו זמן, היא מגיעה לבית שלו, ובאמת רואה שמיש משפחה בבית, הוא לא לבד, יש שם את אשתו ושלושת הבנות, והיא יוצאת איתם קשרים אמיצים מאוד, באמת חברות מאוד מאוד טובה, שעוד תשרת אותה ואותנו בהמשך. שולה מוזמנת על ידי ראש הממשלה לנשף הראשון בדצמבר, עברו הזמנים, נשף הראשון בדצמבר, שוב לימוזינה מחכה. וכשנגיעה לנשף ראש השנה האזרחית, ראש הממשלה ריאד עושה לה שם היכרות עם כולם, ואז אומר לה, זה הרמטכ"ל של לבנון, זה רמטכ"ל סוריה, השנה 1947, אנחנו מבינים לאן אנחנו מתגלגלים, ושולה הולכת יושבת שם בצד, היא מבינה שיש פה איזושהי התרחשות שהיא צריכה להיות ערנית לה, היא עוד לא יודעת, זה לא מישהי שגדלה בישראל של צבא, שהאחים הגדולים שלה היו בצבא, היא לא, זה לא ברור לה מה קורה פה, אבל היא רואה ומזהה שהיא צריכה להיות ערנית. והיא יושבת ומאזינה ככה מהצד, ומה שהיא שומעת מזעזע אותה, אבל באמת מזעזע. היא שומעת הרמטכ"ל הסורי והרמטכ"ל הלבנוני מדברים על צבא הצלה של קרוצ'י, שמגיע מעיראק ופתח סניפים בלבנון, והם הולכים להשמיד את מדינת ישראל, המדינה. המדינה שהיא אינה, אתם יודעים, הם מבינים שזאת המדינה בדרך, אבל היא מבינה שהולכים להשמיד את העם שלה. והיא מתארת שבאותו רגע היא לא צריכה לתפקד, היא הייתה כמו משותקת והיא מתעלפת. ראש הממשלה בא אליה, מעורר אותה מה קרה, לא מרגישה טוב, מחזיר אותה הביתה, היא בבית יושבת מזועזעת ואומרת, מה אני עושה עם המידע? אתם יודעים, אין טלפון עכשיו להתקשר, לא יודע, למשטרה, לחייג 100 ולהתקשר, והיא מזועזעת והיא לא יודעת מה לעשות. אז היא נזכרת, היא הייתה בצופים, מה הם עשו בצופים בין השאר? למדו איך מכינים כתב סתרים, מרתיחים ירקות, בצל, כל מיני עניינים, מכינים כתב סתרים, אז היא לוקחת ככה. עכשיו אתם רואים מה זה? אישה באמת, באמת חכמה, לוקחת דף, רושמת עליו, בת דודתי היקרה, אימן בעקביו, בת דודתי היקרה, מה שלומך? שמעתי שאת צריכה לעבור ניתוח, אני אשמח לבוא לפגוש אותך. ואז היא כותבת בכתב סתרים את כל הפרטים שהיא שמעה בנשף הזה ואומרת להם, נשמח ליצור איתם קשר. מי זה להם? היא לא יודעת. היא רושבת על המעטפה, תות ג'רוזלם. היא אומרת, זה יגיע למישהו בירושלים ואולי הוא ידע לגלגל את זה. אבל רק רגע, היא לא יודעת איך לשלוח את זה. אין קשרים בין המדינות, אין שירותי דואר סדירים עכשיו. והיא הולכת לבעלה. באמצע הרחוב, בעלה, שוב, רואה אותה באמצע הרחוב, מסתובבת ככה במקום של הרבה הרבה סוחרים בשוק, ואומר, מה את עושה פה לבד? היא אומרת, תקשיב, בדודה שלי, על בעלה, בדודה שלי בחולה, אני חייבת להעביר את המכתב הזה לירושלים. אחרי דין ודברים, הוא אומר לה, תקשיבי, בדיוק הולך להגיע לפה סוחר, שהוא, יש לו קשרים עם מבריחים בגבול, ותעביר את דרכו, וזה יגיע, הוא יעביר את זה לאנשים מאחורי הגבול, לאן זה יגיע? זה יגיע לירושלים בסוף. מגיע הסוחר, לוקח את המכתב, עושה את דרכו ארוכה לגבול ומעביר. בסדר, היא מחכה, אתם יודעים, היא מחכה במתח, היא מבינה, או שהיא חושבת שגורל מדינת ישראל, עם ישראל נמצא פה על הכתפיים שלה. ואחרי 3 ימים מגיעה תשובה, נשמח להיפגש איתך, והכל גם בכתב סתרים כמובן, במטולה, בינתיים את חייבת ללכת הלילה לחלץ קצין בשם וינקלר שנמצא על הספינה הזאת והזאת. עכשיו תחשבו, אישה ששמעה בנשף לא קשורה לצבא, פתאום כבר נותנים לה תפקידי חילוץ, היא לא יודעת בכלל מי שולח לה. מתארגנת מהר עם אחד מה, נקרא לזה, הסקנים של הקהילה, אומרת לו, תקשיב, אני לא יודעת מה, נתנו לי את השם של האונייה, אני חייבת עזרה, אומר לה, תקשיבי, ששנינו לא נסתבך. אני אדאג מהחלק, מהאונייה, ואז אלייך דואגת מאלייך עד הגבול. ובאמת מוצאים קצין יהודי שהבריטים מגרשים אותו מהארץ על אחת הספינות שהוגנת בנמל ביירות, והיא מצליחה להבריח, הוא מצליח, הבוז'ק, זה היה העסקן המקומי, מצליח להבריח אותו, מחביאים אותו בבית הכנסת, הגיע אליו, עוטפת אותו במעילים, בתה, אחרי יום, כשיש גשם זרפות, שולחת אותו, וביחד עם המבריח הוא עובר את הגבול. ובעצם שולה נכנסת פה להיות מרגלת רשמית, קוראים לה במטולה, קוראים את הפגישה בתאריך הזה והזה במטולה. איך אני מגיע למטולה?
עם אותו מגן, עם תיירת שהיא הולכת בדרכים הקלקלות, לבושה ברעלה, מחליפים לה כמה מכוניות בדרך, מצליחים להבריח אותה את הגבול וממנים אותה לסוכנת רשמית. אין עדיין מוסד בדיוק של הסוכנות היהודית, בהמשך זה יהיה של המוסד, אבל היא סוכנת של מדינת ישראל, של צבא היישוב, של ההגנה. ושולה חוזרת, ועכשיו היא צריכה לנהוג בהרבה הרבה יותר זהירות. והיא ממשיכה במעלליה לטובת עם ישראל. באותו זמן מתחילים להגיע פליטים מכל מדינות, ממדינת ישראל, פליטים ערבים ללבנון, ובמקביל הלאומנות הערבית עולה לקראת הקמת מדינת ישראל. היא יוצרת קשרים עם הפלנגות הנוצריות בלבנון, שולחת לשם, עכשיו זה, כל זה פועלה של אישה אחת, שולחת לשם את צעירי מכבי להתאמן, והיא הולכת ובעצמה מתאמנת גם כשהמטרה בעצם זה להגן על הרובע היהודי. והמצב שנוצר בהמשך, מגיעים עוד ועוד ועוד פליטים, מדינת ישראל קמה, מגיעים עוד ועוד ועוד פליטים מעיראק, מסוריה, מאיראן ללבנון. ועכשיו תחשבו, ההגירה כמובן, מה? פליטים יהודים מגיעים ממדינות ערב השכנות ללבנון, כי יש פרעות, ולבנון המצב הוא עוד יחסית תקין. וכשהם מגיעים ללבנון, המצב הוא בעייתי, כי ההגירה לתוך לבנון היא לא חוקית. ברוב היהודים מתחילים להסתובב המון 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 אנשים שצריך לדאוג להם, וצריך להעלים אותם בעיקר כדי שהשלטונות לא יצימו עין יותר גדולה על היהודים בוואדי. ושולה באה, פונה להורים, והשם שלה בקהילה מוכר, ואומרת להם, תבריחו את הילדים לארץ ישראל. הורים להורים, שתגעת שנעזוב את הילדים שלנו, היא אומרת, אם אתם רוצים לדאוג לחלק שלהם, אתם חייבים. וההורים אומרים לה, כשאת, את תשחררי את הילדים שלך לארץ ישראל, גם אנחנו. אבל היא אומרת להם, אבל הילדים שלי הם בני 5 ו-7, 6 ו-8, אני לא יכולה לשלוח אותם. לכן יש נערים, הנערים האלה הסתבכו אם הם הסתובבו ברחובות, אבל האנשים מפחדים. חוץ מקבוצה קטנה. קבוצה קטנה, תכף תבין מה הקשר ללפידים האלה. הקבוצה הקטנה הזאת, 14 ילדים, היא מצליחה לשכנע את ההורים שלהם לברוח לארץ. ומבריחים אותם, רק 14 ילדים מגיעים לגבול, ובגבול מי שמחכה להם שם, זה גם מרגש בעיניי. אנשי הקיבוצים והמושבים של הצפון עומדים על הגדרות, החבר'ה מהר מאוד נכנסים לתוך שטח ישראל, ומהר מאוד מקבלים בגדים של קיבוצניקים, כי כשהגיע הכוח הבריטי הם סתם חבר'ה קיבוצניקים שהלכו לטיול על הגדרות, הם לא פליטים שהגיעו עכשיו מלבנון. ואחרי שה14 הראשונים הולכים, שולה, הילדים של שולה גם קצת גדלים, והיא שולחת את שני הילדים הגדולים שלה, מה זה גדולים? בני 7 ו-9 לארץ ישראל עם אחת ההברכות. למה היא שולחת? כי היא מבינה שגורל שער הילדים בוואדי על הכתפיים שלה, ובעיניי זה משהו, אני לא יכול בכלל להיכנס לראש של אימא שעכשיו שולחת ילד, מה זה 7 ו-9? ילד בכיתה א' וג' שולחת לה להתחנך בארץ כדי להציל את הילדים האחרים. היא חושבת כל הזמן על האחרים, וזה משהו מאוד מאוד גדול בעיניי. ואחרי שהיא שולחת את הילדים שלה, אז המשפחות האחרות כבר נכונות לשלוח גם את הילדים שלהם. וזה סיפור, באמת, אחד מסיפורי ניסים שעופפים את כל הפעילות שלה. שולה מארגנת 70 ילדים בבית הכנסת מקלט הברכה, והמסעית כבר מחכה להם לנקודה רחוקה, והם צריכים לצעוד לשם רגלית. וצעירי מכבי שעסוקים בלחפות על שולה, להשקיף, לראות אם יש פה סימנים של בלשים, הם אומרים לה שיש שני בלשים שמחכים לה ממש בסמוך לבית הכנסת. עכשיו שולה מבינה שיש לה 70 ילדים רועשים בתוך בית הכנסת, והיא צריכה לעשות איתה משהו כשאוטובוס מחכה להם. זה באמת, שוב, תושייה ותאוזה, היא הולכת לחנות המקומית. הזמן הוא לפני חנוכה, אבל כמה שבועיים לפני חנוכה, אומרת לו, חסן, תביא לי את כל הנרות שיש לך בחנות. והוא מביא לה 75 נרות ל-70 ילדים. הוא אומר, מה צריך כל כך הרבה נרות? איך לא חנוכה? לא, אנחנו צריכים, אנחנו המנהגים שלנו. לוקחת את הנרות, בדרך היא רואה את הרב המקומי, הרב חסקי, בדרך לבית המטבחיים, להשגיח שם על הכשרות, תופסת אותו, אומרת לו, אתה בא איתי עכשיו, אומרת לו, מה? אומרת לו, אל תשאל שאלות, בוא איתי.
נכנסת לבית הכנסת, אומרת לכל הילדים, טור אחד אחריי, טור אחד אחרי הרב חסקי. מוציאה את כל הילדים, מדליקים את הנרות, והם יוצאים בשני טורים מבית הכנסת. לאן? סיבובים ברחבי השכונה, שרים שירי חנוכה. שבועיים לפני חנוכה. הבלשים לא מבינים, אתם יודעים, בלשים מוסלמים, הם יודעים שחנוכה וחג המולד הם יחסית קרובים, יודעים שעכשיו זה סיבות חג המולד, כנראה שחנוכה הגיע. עכשיו תחשבו מה, זה שני בלשים ככה, נשואי פנים, מסתובבים אחרי חבורה של ילדים ששרים שירי חנוכה. הבלשים האלה מאוד מתקפלים, שולה לוקחת את כל החבר'ה, מצליחה להבריח פה 70 ילדים, באמת, בדרך ניסית, והיא ממשיכה וממשיכה, באמת סיפורים מטורפים. באחת מהפעמים היא מתלווה, היא בעצם מארגנת קבוצה של 250 פליטים שהגיעו מאיראן, ושוב חייב להבריח אותם כמה שיותר מהר לארץ, והיא מארגנת להם את כל האשרות, שילמו לכל המבריחים בדרך, הפליטים אומרים לה, אנחנו לא זזים מפה בלי הציוד, הם לא מבינים את חומרת המצב, וזה ציוד שהם עזבו את הבית שלהם ברגע האחרון, זה הדבר היחיד שנשאר להם, החנוכייה שהם קיבלו במהלך הדורות, והטלית והתפילין והקצת הבגדים, הם לא מוכנים לוותר על הבגדים, כי זה הדבר היחיד שנשאר להם בעולם. ושולה אומרת להם ככה, בלי שום מקור להבטחה הזאת, ובאמת אני מבטיחה לכם שאת הציוד שלכם אתם תקבלו. ורק כשהיא משכנעת אותם ונשבעת להם, אז הם מסכימים שהיא תבריח אותם, היא מצליחה להבריח אותם, ועכשיו יש לה שלוש מסעיות עם ציוד שמחכות להגיע לישראל. ואיך הם יגיעו? היא מקבלת, תקשיבו טוב, אשרות מעבר מלבנון לישראל של משפחה בת 11 נפשות. שולה היא אחת מבני המשפחה. היא מגייסת, כל האשרות מזויפות, היא לוקחת משפחה שיחסית עונה לתיאורים, מצרפת אליהם עוד כמה ילדים, מעמיסה אותם על רכב, מספרת להם את כל הסיפור על המשפחה המקורית בתעודות, על הגג של הרכב מעמיסים ערימות של מזוודות, ומאחוריהם שלוש משאיות, כי המשפחה הזאת קיבלה אשרה לעזוב את לבנון עם כל הציוד שלה. אתם מבינים, הציוד הוא לא של המשפחה הזאת. שולה, לפני היציאה, בוחנת את החבר'ה על השמות, לי זה מזכיר את התקופה לפני גוש קטיף, מי שזוכר, היו תעודות זהות מזויפות, והיית צריך ללמוד את השם של תעודת זהות של המסתובב איתה. ועכשיו הם צריכים ללמוד את השמות, והם שולה רואה שנכשלים במבחן. ומה שהיא עושה, תקשיבו טוב, היא הולכת לבית מרקחת, קונה חומר מרדים, בצד של אדיבות ונחמדות מכינה לכל המשפחה תה, חוץ מלאחת שהצליחה לשלוט בחומר. כולם שותים את התה, תודה רבה שולה, לפני הדרך הקשה לישראל, עולים על הרכב, אחרי 10 דקות נרדמים שינה עמוקה, עמוקה, חוץ מאחת. ושולה מזהירה אותה כהוגן, את לא רוצה לשום דם, נכון? מגיעים לגבול, ויש להם אישור חתום שהם יכולים לעבור, כי שולה הספיקה לשחד מישהו, לתת לו מספיק כסף שהיא חוץ מהאשרות שייתן להם גם את האישור הזה. ובגבול, חייל ראשון מסתכל על הפתק, מסתכל על האנשים, אין בעיה, תעבור. חייל השני אומר לו, סליחה, תמתינו רגע, משהו פה נראה לי מלוכלך. עכשיו נחשבו, מתחילה להזיע, ויש מצב טוב שמה יקרה עוד מעט, אלה יתעוררו. והיא אומרת לו, מה אתה רוצה? עכשיו, כל המשפחה בתעודות כמעט בלונדינים ועם שיער שחור. והיא מנסה לשכנע אותו, והוא מתעקש, הוא אומר, את יודעת מה? משהו פה מסריח, אני רוצה לראות אם את באמת חלק מהמשפחה הזאת. לוקח מזוודה שהייתה על הגג ואומר לה, מה שמתם במזוודה הזאת? עכשיו היא יודעת שהמשפחה שהיא מבריחה, האבא הוא חיית. עכשיו, יש על המשפחה בערך, על הגג של המכונית, יש בערך 10 מזוודות, חוץ מכל המשאיות. 10 מזוודות, והיא מתארת ככה, אומרת, אני בלב נושא תפילה לשמיים, אני אומרת, אני מוטלת בידיך, זה מה שיש עכשיו. אומרת לו, יש פה כלי תפירה של אבא שלי. פותח, שופך את המזוודה, כלי תפירה. ואתם יודעים, החייל השני אומר לו, לא, יאללה, תשחרר. אומר לו, לא, משהו מסריח פה. זורק עוד מזוודה לרצפה, היא שומעת איזשהו רעש מתחתי, ואומרת, מה אתה עושה? כל הסכום שלנו נמצא במזוודה הזאת. והוא פותח ואיזה סכום. במזוודה הבאה, כשהוא זיהה את הבגדים, הוא אמר, אני לא יודע מה את עושה פה, אבל יש פה משהו מסריח, ומעביר אותה את הגבול עם המשפחה, ועם שלושת המסעיות מאחוריה. וככה היא מצליחה להחזיר לכל ההורים את הציוד שלהם.
בארץ, היא תבקר בארץ כמה פעמים, ובעיניי זה באמת אחד הסיפורים היותר מרגשים, שהעביר לשולה מה היא עושה, מה התפקיד שלה בעולם. מעברת שער העלייה. היה מאוד מאוד חשוב לה, ואת זה היא פגשה מהמפעילים שלה בארץ, להבין אחרי שהיא מבריחה אותה, לדעת שהיא עושה משהו טוב. ואומר לה, בואי, מעברת שער העלייה, היא יודעת שיש שם משפחת גבאי שהיא הבריחה מעיראק. ומגיעה לשם, היא אומרת לה, תישאר פה, אני לא רוצה שיראו אותך עם את המפעיל שלה עם הרכב שרד, תן לי להיכנס. היא שומעת צלצול בפעמון, עכשיו שולה שוב ממקום השיר מגיעה. היא שומעת צלצול בפעמון, מלא אנשים מבוגרים, ילדים, נשים, טף, נערים, מגיעים עם מסטינגים כאלה, קופסאות מפח, לחלוקה של אוכל, עומדים בתור, והמראה הזה קצת מזעזע אותה. אבל אז היא רואה את חכם גבאי, אחד מעשירי יהודי עיראק, עומד עם בגלים גלויים, עם כולם בתור, והוא באמת היה אחד מעשירי עיראק. והיא אומרת, אני מגיעה מולו, ואני רק רוצה שהוא יצעק עליי, שהוא יקלל אותי, שהוא ירביץ לי, להרגיש קצת עונש על מה שגרמתי לו, על עוגמת נפש. והיא מתארת, היא עומדת מולו, והוא מסתכל עליה ואומר לה, שולה, היא בבת ככה. הוא לוקח חופן בוץ מהרצפה, והיא כבר עוצמת עיניים, ושהוא יזרוק עליה, היא באמת קיבלה עליה תמיד לאהבה מה שנקרא. והיא רואה שזה לא מגיע, והיא פוקחת את העיניים, והיא רואה אותו מנשק את הבוץ ואומר לה, עפר של ארץ ישראל לא שווה לי כל הון שבעולם ובעיראק. מלא בזכותך זכינו לנשק את עפר ארץ ישראל. והיא מתייפחת שם בבכי, והיא מבינה שהיא משאיר הפליטים, ככה זה היחס שלו, היא מבינה מה החשיבות של מה שהיא עושה. אנחנו נתקדם קצת. שולה בהמשך הרבה הרבה הלשנות מסביבה, לצערנו גם מבפנים, אבל גם מבחוץ. שולה קישית מועמדת, עולה, יש משפט, ובעצם נגזר עליה במשפט גזר דין מוות באבון ריגול. עכשיו שולה היה חשוב לה כל הזמן לצייר תמונה שגם אם תופסים אותה, דרך אגב היא העבירה אלפי מסמכים בישראל כל הזמן, אלפי מסמכים מודיעיניים. והיה שולה כל הזמן שאם תופסים אותה, שזה יהיה באבון הברחת פליטים, העלה לארץ ישראל ולא ריגול, כי העלה זה 8-9 שנים בכלא וריגול מוות. ובסוף דנים אותה על ריגול ודנים אותה למוות, מגייסים למשפחה ואת בעלה, שזה יותר שווה אותה, דנים לשש שנות מאסר. והיא מבינה שיש לה 5 ילדים ומישהו, אין מי שידאג להם, ומנסים לשחד והכל, בסוף מחליטים להמתיק לה את העונש בגלל שהיא אישה למאסר עולם. בהמשך עוד קצת שוחד, עוד קצת עזרה, מה שנקרא מהכיס, וממתיקים לה לשבע שנים. אבל עדיין זה 7 שנים, עכשיו השבע שנים האלה, אני אחסוך מכם תיאורים קשים, אבל במהלך החקירות היא נשארת בלי ציפורניים. והיא מתארת שאחרי הציפורן השנייה, היא צורחת מכאבים, היא צורחת, אומרת, אני לא יכולה לשאת בזה, צורחת מכאבים, והיא רואה את הקצין שחוקר, ויש שם רופא ליד, שמאשר להם כל הזמן כמה זמן צריך לחכות עד המינוי הבא. והיא אומרת, היא רואה את הקצין, מתפוצץ מצחוק, ואומר, עכשיו נראה אותך מעבירה למדינת ישראל מידע, עכשיו נראה אותך. היא לא מודה בכלום לאורך כל החקירות. אבל היא מספרת שאחרי הציפורן השנייה, היא מחליטה לעשות דבר כזה, לנשוך את השפתיים, ציפורן ציפורן, והיא לא בוכה. היא לא בוכה, ובציפורן האחרונה היא מתארת את הקצין משתולל, זורק את המסמכים ואת הקלסרים שלו על החיילים שאיתו ואומר, לכם אין רבע מהגבורה שיש לאישה הזאת, רק מהסיבה הזאת היהודים תמיד מנצחים אותנו. ושם היא באמת מרגישה מה זה להיות חלק. ו-1961, אמרנו, היא נידונה לשבע שנים, כשבסוף השבע שנים האלה הסורים רוצים לקבל אותה, כי הסורים הם אלה שדחפו את המעצר שלה, הסורים הרי שולטים בלבנון בתכלס. ואחד הדברים המעניינים, שולה, יש שם מנהלת כלא בשם פאיזה, שמתנכלת אליה ומתעללת בה בצורה מאוד קשה. יום אחד שולה שותה קפה, מסיים את הקפה ומסתכלת שנייה. יוצא לשם בקרב האסירות, שולה קוראת בקפה. אומרת, לא, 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 אני לא קוראת בעולה, יש כבר תור של אסירות, והיא ממציאה וממציאה, אין לה, לא מאמינים לה. ואז הגיעה מנהלת הכלא הזאת פאוזה, באה, מסתכלת, אומרת לה, תקראי לה, תקראי לי בקפה. שולה אומרת לה, את מסתכלת בקפה? עוד מעט יהיה לך אסון.
עכשיו, אתם יודעים, היא לא יודעת מה שהיא אומרת, אותה פרוזיה מואשמת בהמשך שבאשמת סיוע לפעולות בלתי חוקיות של המרגלת בתוך כותלי הכלא. אתם מבינים, היא נפלה בבור שהיא קרתה לעצמה. שולה קישי כהן נפטרת בגיל 100 לפני חצי שנה, ובאמת אחרי חיים מאוד מאוד ענפים, בלי שום איזשהו צורך בהכרה לאומית. היא כן תדליק משואה ותקבל כל מיני אותות, אבל עדיין אני חושב שיש לנו עוד מקום להעלות את זכרה, את היכרותה. אנחנו עכשיו נרוץ ככה. היא שוררה ב... מה? היא שוררה עם השבועים של 67, לא? כן, צודקים, ב-67 באמת יש עסקת חילופי שבועים. היא מביאים אותה לגבול. היא מתארת שבגבול היא עומדת והחייל לבנוני אומר לנו, תודי, לאורך כל החקירות 7-8 היא לא מודיעה בשום דבר, תודי שריגעת. באמת לא ריגעת. היא הבינה שלא שמספיק משפט אחד שהסביר אותה, היא לא יודעת שהיא לא בשטח ישראל, עלולים עוד למשוך אותה אחורה, לא מודה, עוברת לארץ, חיה פה את חייה, ושוב. המשפחה שלה עלו איתה ביחד, הבריחו בעצם, ששחררו אותה, נתנו גם להם לעלות לארץ, וגם לבעלה, גם לילדים, הילדים שעוד לא הגיעו לארץ, חלק מהילדים אמרו שהגיעו לפני כן. ושוב, בעיניי סיפור מאוד מאוד חזק על אישה שהגיעה ממקום, נערה תמימה שבאמת הפכה להיות גיבורה למען עם ישראל. ו... לא שומע? מדברים על אלפי מסמכים ואלפי עולים. היא באמת עשתה שירות יוצא דופן למען עם ישראל. אני רוצה כבר לעבור לגיבור הבא שלנו, ואנחנו קצת נרוץ. השם הזה, סתם, חגי באוריה, השם הזה מוכר לכם? לרוב האנשים זה באמת אחד האנשים שקיבלתי, אף אחד מתוך 320 שענו לי, 8 הכירו אותו. חגי באוריה, אנחנו תכף נבין מי הוא. 1947, כ"ט בנובמבר, פורצת מלחמת העצמאות בשלב הראשון שלה, בזמן שפורצים ריקודי אורה ברחובות, מתחילים הפיגועים, המצב בירושלים ובכל הארץ נהיה מאוד מאוד חמור. בירושלים יש מובלעת יהודית, הר הצופים, ובמובלעת הזאת יש בית חולים ואוניברסיטה. עמית קודם דיבר על האוניברסיטה שנתפסה כאולי המקדש המודרני של עם ישראל, ואתם יודעים את החשיבות. ולהר עולים רק עם שיירות, כי הדרך עוברת בשכונת שייח' ג'ראח והשיירות מותקפות, עד שבאפריל 48 אנחנו מכירים את שיירת הענקית, שיירת הדסה, 78 רופאים ואחיות נרצחים בצורה מאוד מאוד אכזרית, כשהבריטים מסתכלים מהצד ואולי גם מסייעים לבורים. ובאותו זמן בעצם מחליטים שאין יותר תנועת אזרחים להר, סוגרים את בית החולים ואת האוניברסיטה, מעבירים, מתחילים להעביר אותם למרכז העיר, בהר יהיו רק חיילים, ולא סתם, כי הר הוא סעודה אסטרטגית. הר הצופים, לא סתם זה השם שלו, צופה על כל ירושלים. ומבינים שהנקודה הזאת תהיה הנקודה שירדנים ירצו להסיק, כי מי ששולט בהר הצופים שולט בכל האזור. קרבות הכרזת המדינה, מלחמת העצמאות בשלב השני שלה, מגיע החלק של ההפוגה, נחתמים הסכמי סטטוס קוו, הר הצופים בידי היהודים. אבל מה קורה בשער ירושלים? הקו העירוני, המעבר היחיד לכיוון של הר הצופים זה מעבר מנדלבאום. ובמסגרת הסטטוס קוו מחליטים שבהר יהיו רק 85 שוטרים יהודים, שוטרים. למה? כי חיילים זה גוף צבאי. שוטרים מתעסקים עם אזרחים, לא עם צבא ירדני. ו85 שוטרים ועוד 30 אנשי סגל של האוניברסיטה שבעצם ישמרו על הציוד. יודעים שהדברים, אף אחד לא יודע שזה ייקח 19 שנה. יכול להיות שזה ייקח עוד חודשיים שיחזרו להר לפעילות מלאה. לא ברור. בסטטוס קוו בעצם ישראל צריכה לשמור עליו, כי היא מבינה שהיא רוצה להחזיק בנקודה האסטרטגית הזאת. ואז מה שקורה זה דבר כזה, מעלים חיילים להר, החיילים מגיעים למחנה שנלר, פושטים את המדים שלהם, לובשים מדי שוטרים ועולים להר כשוטרים. אנשי סגל של האוניברסיטה הם לא אנשי סגל של האוניברסיטה, הם אנשי סגל של צה"ל, ולהר כל הזמן בשיירות שיעלו פעם בשבועיים מבריחים נשק. איך מבריחים נשק? הנשק היחיד שמותר להר זה הנשק הקל שהיה לשוטרים. איך מבריחים נשק? דופן כפולה שאני מכיר, יו למטה, אני לא מכיר דופן כפולה, זה לא לחשוב. דופן כפולה שאני מכיר, יו למטה,
או בצד. והדופן כפולה שלהם עושים אותה בצורה מאוד חכמה. בגג יש מעבררים, ונטות שמעבררות אותם שוריינים החמים מאוד, מורידים אותם, שמים שם נשק, עולים איתם אנשי אור ביחד להר, אנשי אור לא יודעים בתוך מה הם עושים ועם מה הם עושים, בהר הם משגיחים שהכל בסדר עד שהשיירה תרד למטה. אבל אתם יודעים מה, הם ככה סתם השתעממו על ההר, אנשי המשטרה והסגל האוניברסיטאי נותנים להם משקאות כיד המלך, משקרים אותם, שמים אותם באיזשהו מועדון, מתי פורקים את כל הנשק. זה סצנה אחת, 1954, עד 1954 יש קצת בלגן על ההר, יש חוסר סדר באספקה של הציוד, מבינים שצריכים יחידה יהודית שהיא תהיה אחראית על ההר. ומקימים יחידה כזאת, לוקחים יחידי סגולה, קוראים להם נערי המלך. למה נערי המלך? כי הבוס שלהם, שפמן, המפקד, אמר לו איך הם לבושים, עם מדי משטרה, ואחד החיילים רואה אותם עם מדי משטרה, עם איזה תג שרוף פה. ואומר לו, וואלה, אתה נראה כמו, נראה כאילו יש לך כתר. ואומרים לו, אתה המלך, והם הופכים להיות נערי המלך, ליחידה קוראים יחידת מצוף 247, ומדובר באחד מהסודות הכמוסים ביותר של מדינת ישראל, ברמת עקוב בדימונה. כי אם הסוד הזה ייחשף, ההר ייפול לידי הירדנים במלחמה הבאה, הנקודה הכי אסטרטגית ייפול ואיתה חס וחלילה ירושלים. ואני רוצה קצת לצאת לתמונה אחרת. משפחת בר אוריה עולה מפרס באזור שנות ה-30, חגי צעיר, יש לו 10 אחים ואחיות, משפחה ציונית עלתה לפה באמת ממניעים עמוקים, הם עוברים לגור בשכונת הבוכרים, עד כיתה אחרי דרך, חגי תלמיד תיכון, תלמיד בית ספר, והכל הולך כשורה. בכיתה ט' הוא מחליט שתם זמנו בלימודים והוא רוצה קצת להיות שותף בפרנסת הבית. הם חיים באמת טובים ואוהבים. ובגיל 17, מה שחגי עסוק פה זה לעודד החבר'ה שלו להתגייס לקרבי. אני הייתי בתוכנית, אתם מכירים תוכנית מעגלים שעוסקת בלדחוף חבר'ה לשירות משמעותי. חגי כמה עשרות שנים לפני תוכנית מעגלים, הוא כבר מעודד את החבר'ה בגילו להתגייס, מקבל צו גיוס לגולני, אין שמח ממנו. לשרת בשירות קרבי את עם ישראל. ולפני סוף זה שרת ההנחל, לפני סוף השירות שלו, זה מדעי השוטרים, לפני סוף השירות שלו, חגג מתנדב לצאת לקורס חבלה, הוא שירת בגולני, גדוד 51, והוא מתנדב לצאת לקורס חבלה של מהנדסים. וכשהוא יוצא מהקורס, מבקשים ממנו באופן חריג לעלות בפעם השנייה להר. מה שהיה בהר מהקמת יחידת מצוף זה בערך 15 חבר'ה לבושים כאנשי סגל שכל התפקיד שלהם מודיעיני, הם מתצפתים על המוצבים הירדנים מסביב, כל התפקיד שלהם. כשהשאר האנשים הסדירים, המטרה שלהם זה לשמור על ההר, והם פעם בכמה זמן מתחלפים, שיירות עולות כל שבועיים להר. חגי מתנדב לעלות בפעם השנייה להר במסגרת התפקיד שלו. ואחד התפקידים שמבצעים שם הוא פירוק רימונים. רימוני אסס, מיימקס 4 שניות עד הפיצוץ. רימונים ישנים שפג תוקפם. קבוצה אחת, הם עושים את זה בבניין הכימיה על שם ויצמן. בבניין הזה מאוחסן כל הנשק הסודי שהצליחו להסליק להר, ולא רק זה, בבניין הזה מאוחסן גם גז הבישול של האנשים שחיים על ההר. וקבוצה אחת יושבת בחוץ, מפרקת חלק אחד של הרימון, את החלק הבעייתי, את הנפץ, והקבוצה השנייה בפנים מקבלת רימונים מנוטרלים וצריכה לסיים את הניטרול שלהם, הם כבר לא מסוכנים. באחד הארגזים, אחד החיילים שולף רימון ושומע עכשיו הכל, זה 4 שניות, עבורנו 4 שניות, עברו עכשיו, 4 שניות שלהם, באותו רגע אתם מבינים שזה נצח. אבל זה נצח וצריך באותו רגע לקבל החלטה. איזי דוטנר, המפקד, אמר כשהיה עם חגי באותו חדר, נעשה לתפוס את הרימון, וחגי לא נותן לו, חגי רץ עם הרימון החוצה. איזי צועק לו מאחורה, זרוק! חגי יוצא החוצה, רואה קבוצה של חיילים, ורץ לכיוון השני. רואה עוד קבוצה של חיילים, בא לרוץ, רואה חומה, מצמיד את הרימון לירך ומתפוצץ. עכשיו, הסיפור הזה מזכיר מאוד את הסיפור של...
נתן אלבז. רואי קליין דומה, אבל הוא מזכיר מאוד את הסיפור של נתן אלבז. עכשיו, כולכם דקלמתם נתן אלבז, כי נתן אלבז כולם מכירים, אבל את חגי באוריין לא מכירים. ולמה לא מכירים את חגי באוריין? כי כל הסיפור על ההר הוא סודי, סוד כמוס מאוד מאוד. את חגי, אני לא אכביר בתיאורים, דיברתי עם אחד המפקדים שהיו על ההר באותו יום, הוא אומר, הם שמעו שהייתה תקרית, רצים, והתפקיד שלהם זה לאסוף חלקים. ומעבירים את מה שנשאר לבית החולים הדסה, מהר, מהר מאוד, קוברים אותו, באותו לילה מגיעים נציגי הצבא למשפחה, לאח הגדול, ואומרים לו, חגי נהרג, מסבירים לו, הוא נהרג מרימון, בלי פירוט. חגי רץ לבית של ההורים, אח של חגי, סליחה, רץ לבית של ההורים שלו שהיה סמוך, האח הזה היה נשוי, ובאמצע הלילה נעיר אותם, חגי נהרג, מה אתם נשמעים, חגי נהרג. משפחה מאוד מאוד מלוכדת שבאותו הרגע הליכוד נשאר, אבל יש איזושהי התנפצות קצת לרסיסים של הפנים נקרא לזה. ובמהלך השבעה מסתובבים אנשי שירות הביטחון, ומבדים שלא מגיעים כלי תקשורת. המפקד שלו, של חגי, מיכאל פייקס, שבהמשך ייפול גמור באבותו במהלך הקרבות על ירושלים, מגיע ומספר למשפחה את הסיפור האמיתי ומבקש מהם לא לדבר על זה. כי זה סוד באמת, באמת, באמת בעייתי. אחרי השבעה הוא משלח להם, מכתב, בנכם חגי, זיכרונו לברכה, התגלה כגיבור במותו, מפרט להם את הסיפור יותר לעומק, סוג של הכרה. אבל מאותו רגע, אסור להם לדבר על זה. מגיע 67, שנת 67, כמה שנים זה צנזורה במדינת ישראל? 25 שנה. 50 שנה. צנזורה במדינת ישראל 50 שנה. 67, הגיע הזמן להפיץ את הסיפור של חגי. אסור לדבר על זה, יש צנזורה. ובמשך 50 שנה, המשפחה לא מדברת. הם אוהבים את המדינה, ניסו קצת בדרך, קצת להשיג יותר, אבל 50 שנה, עד איזה שנה, זה היה ב-1964. 2014, עד 2014, המשפחה גם בינם לבין עצמם, לרוב עצב, לא עוסקים בנושא הזה. עד כדי כך זה קרה להם. האבא, 6 שנים לאחר המקרה, אחרי שהוא מסתובב ברחובות עם לבוש סג, הוא נפטר מצער, האמא נפטרת לפני כמה שנים. רוב האחים, חוץ מהאחד, רוב האחים נשארים בחיים, והמקרה הזה נשאר, לא נעים להגיד, בסנאות של צה"ל, ואף אחד לא מדבר עליו, עד שלפני 3 שנים, אחיין של חגי, אייל, מחליט בעצם להעלות את הסיפור הזה על דברים, כי לא דיברו איתם, גם עם הילדים, מרוב עצם לא דיברו עם הילדים כמעט, אבל יודעים שלכל אחד מהעשרה האחים, יש ילד או ילדה שקוראים להם חגי או חגי. ומבינים שמשהו חסר והם מבררים את המקרה והוא מחליט קצת להוביל להכרה ובטבעיות פונים לוועדת הצל"שים, פונים לצה"ל, תיכנסו לוועדת צל"שים, נתן אלבז, רועי קליין, חגי באוריין, אבל לא ברור למה הצבא עד היום יש שם איזושהי התעקשות. אני לא רוצה להיכנס לסיבות למה הוא לא עושה את זה, אני לא יודע, ובעיניי זה גם, זה כואב העיסוק בזה, אבל אני חושב שהמינימום מבחינתנו זה לקחת את הסיפור הזה ולהריץ אותו הלאה. יכול להיות שבתקווה שחגי יזכה להכרה ראויה, אתם יודעים, מגיע לו, זה הדבר הכי בסיסי, ואחרי 50 שנה כשאייל ניגש לצבא, ואלה נגמרה צנזורה, חלף זמנו. וזה גם, זה משהו מאוד, תחושה מאוד מאוד קשה. כשחגי נהרג, בין הדברים שמוצאים אצלו זה טבעת נישואים, שהוא לא הספיק לממש לצערי. זה תמונות ממש מיום שישי לפני שבוע שעבר. אייל בעצם, אייל אחיין של חגי, לקראת היום השנה, היורצאי, מארגן אזכרה. והסיפור של חגי תופס תאוצה מאוד מאוד גדולה בפייסבוק, אני מדבר איתכם בשבוע, שבועיים האחרונים. עוד כמה עשרות אלפי אנשים נחשפים לסיפור הקשה, קשה להגיד סיפור טוב, אבל זה לחשוב על בן אדם שבארבע שניות שהיו לו לחשוב, בחר לעשות את המעשה הזה הגדול. בחר לקחת את כל החיים שלו,
והבין שיש פה משהו יותר גדול. עכשיו, מה שמעניין, אתם יודעים, גיבורים בעיניי, הם לא נולדים עכשיו עם שמשון הגיבור ועם פופאי ועם שרירים. גיבורים, הרבה פעמים, הם באותו רגע הגבורה שלהם מתגלית. ובארבע שניות האלה, וחגי, כשהוא ניסה להסתער על לקפוץ מעל החומה ולזרוק את הרימון, והוא לא הספיק, מעניין, מצאו אצלו שיר במזוודה שהייתה שלו, ואולי להסתער באחת, להפיל בלי מבט אל החומה אליו, ולהתנפץ וחסל. זה השיר שמוצאים בכלים של חגי, ואולי ניבה ולא ידע מה שניבה, ואני חושב שהמקום שלנו זה להפיץ את הסיפור. שאלה טובה. שימו לב, קצת קשה לראות פה בזווית הזאת. נפל פעילות מבצעית. למעלה רשום רבת, ופה רשום נפל פעילות מבצעית. חגי, בגלל סודיות נקבר כתובה. אנחנו יודעים שהמעשים כאלה מעלים אנשים לדרגה, אבל הכל סודיות ולהשתיק תורה. ורשום נפל במילוי תפקידו. מי שיכנס גם היום לאתר יזכור, האתר הרשמי של משרד הביטחון, נפל בעת שירותו, נפל במילוי תפקידו. שום נזכור לסיפור. ובאמת אחרי, שוב, אחרי מאבק של האחיין של חגי, משנים את התוראי לרב תוראי, ובעת שירותו לפעילות מבצעית. ויש לו בן אדם שהוא גדל כמו כולנו, ובארבע שניות הכי קריטיות בחיים שלו מקבל את ההחלטה. עכשיו, ההחלטה הזאת לא מצילה רק את חברים שלו. בבניין, זה בניין התחמושת. ואם הבניין מתפוצץ מעבר להרוגים המקומיים, הסוד של מדינת ישראל נחשף. ומן הראוי שהוא מקבל קצת יותר הכרה, ואני מקווה שזה ידחוף. ואנחנו עוברים לדמות האחרונה שלנו שאיתה נסיים. אתם מכירים את השיר הזה, שיר חסידה מארץ ישראל, אף חסידה לארץ ישראל, כנפיים ניפה מעל הנילוס אל ארץ רחוקה, מעבר להרים שם בית ישראל. לעדה האתיופית קוראים, השם שלה זה בית ישראל. ואחד הדברים שהיו לה לאורך כל הדורות, מסורת שעוברת מדור לדור, זה משפט, לא יודע, אפשר לקרוא לזה אגדת ילדים, הם אומרים, שימה לה, שימה לה, הגרצן, ירוסלם, דנה, חסידה, חסידה. מה שלום ירושלים? ירושלים בסדר? למה חסידה? כי החסידה במהלך הנידה שלה עוברת באתיופיה וישראל, ואם מבחינתה מסמלת את זה, שותקת חסידה אינה פוצה מקור, גלות של 2000 שנה שלא מקבלת מסר מארץ ישראל, שכל הזמן גדלים על המסר ציון, ציון, ציון. והחסידה, הדבר היחיד שמייצג, הוא לא נותן להם את המידע הזאת. את המידע הזה, סליחה. הדמות הבאה שאני הולך לדבר איתכם עליה זה פרדה אלקלו. סיפור באמת יוצא דופן. אנחנו כולנו מכירים את העלייה מאתיופיה בשני מבצעים. איזה שני מבצעים? מבצע משה ומבצע שלמה, מבצעים שמי היה אחראי עליהם? המוסד. ומה שאני רוצה לספר לכם, שהגרעין הראשוני של המוסד מתחיל מהאיש הזה, שאני מניח ש-90% מהיושבים פה לא מכירים את השם שלו, כולל עבדכם הנאמן, לא הכרתי את השם שלו עד שנכנסתי לזה. ופרד אלקלו נולד בשנת 49 בכפר אדיוורבה בצפון אתיופיה, ואבא שלו, קוראים לו יזזהו. יזזהו אלקלו הוא אחד מהאנשים החזקים בקהילה, והוא בשונה מכולם שולח את הבן שלו להתחנך בכפר הגדול, בבית הספר של הגויים. ואתם יכולים להבין, זה נתפס קצת חריג, כי לא סתם שולחים, חוששים מהתבוללות. אבל האב מזהה שיש פה מנהיג, הוא מזהה שיש פה משהו מיוחד, ופרדה מצליח בלימודים, מתקדם בתיכון והולך ללמוד באוניברסיטה הגדולה, באדיס אבבה. והוא עושה חיים בלימודיו, מסיים אותם ומתמנה למנהל בית ספר. אבל הוא מרגיש שזה חוסר, הוא רוצה לאן הוא לחזור, לאחים שלו, לכפר שלו, הוא פונה לרשת אורט. הוא לא סתם פונה לרשת אורט, כי לרשת אורט באותו זמן יש שני בתי ספר באתיופיה. ואומר להם, אני רוצה לפתוח עוד בית ספר. ורשת אורט מקשיבה לו, וביוזמתו נפתח עוד בית ספר, והוא הולך ומלמד שם, ומחדיר בהם ציונות, ולא רק ציונות, גם השכלה, כי בעיניו השכלה תוביל אותם למקומות שיממשו את הציונות הזאת בהמשך. שנות ה-70 באתיופיה ובישראל הרבה הרבה תהפוכות. בישראל, לראשונה הרב עובדיה יוסף מוציא פסק הלכה שמכיר באופן רשמי ביהודי אתיופיה. כיהודים. הפסק הלכה הזה ישפיע על חוק השבות שאומר בעצם שמעכשיו הם יכולים לעלות, אבל הם לא יכולים לעלות.
דבר ראשון, כי הם לא לגמרי בקיאים במה קורה במדינת ישראל. דבר שני, אתיופיה באותו זמן נמצאת במצב מאוד מאוד קשה של מרידות. ישראל שותפה שם, יש לה הרבה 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 שליחים באתיופיה, קצינים שמאמנים את הצבא וחקלאות והכל, כמו היום, המצב לא שונה מהיום. איילה סלאסי, הקיסר שם, ב-1973, אחרי יום כיפור, מנתק את הקשרים במדינת ישראל פתאום. 74, הוא מודח, קיסר, הוא הרי יהודה, מודח שם, מי שעולה במקומו זה הדל. הדל בעצם זה השלוחה של הקומוניסטים הסובייטים, אבל בעצם הם באי כוחם של הקומוניזם בקובה. ואחד מהמנהיגים שלהם, מנגיסטו, זה איילה סלאסי, זה מנגיסטו. באותו זמן בישראל, אנחנו מתגלגלים ב-1977, יש מרידות מאוד גדולות בתוך אתיופיה, הסומלים רוצים עצמאות, האריתראים, אתיופיה זה פדרציה של כמה מדינות, והאריתראים רוצים עצמאות ויש הרבה מלחמות. בישראל, ב-77, מה קורה? בגין עולה לשלטון, קורא לה את ראש המוסד, יצחק חופי, ואומר לו, בצורה מאוד פשוטה, הביאו לי את יהודי אתיופיה. לא רוצה לדעת איך, לא יודע מה, הביאו לי את יהודי אתיופיה, הגיע הזמן. האמירה של בגין תחולל אחרי זה מפני עצום. וישראל, תקשיבו טוב, יוצרת קשר שוב עם שלטון מנגיסטו, האויב. הוא שליחה של קובה, של הסובייטים, אחרי יום כיפור, אנחנו יודעים, הם לא אוהבים אותנו כל כך. ומדינת ישראל מספקת נשק תבורת עולים. אנחנו נביא לכם נשק להילחם במהודים, במטוסים שיחזרו, אתם תחזירו לנו עולים לארץ ישראל, תחזירו אותם הביתה. מה זה הביתה? לארץ ישראל, הביתה זה... לא, לא, הביתה שלהם זה ארץ ישראל. ומי שממונה על כל הסיפור זה פרדה. אומרים לפרדה, אתה מתחיל עם המשפחות של המורים באורט. אתה מכנס את המשפחות ומכין אותם לעלייה. ומצליחים להעלות 121 עולים ראשונים. עכשיו, מה זה ראשונים? עשרות שנים לפני כן עלו כמה תלמידים לארץ שיתחילו את בתי הספר היהודים באתיופיה, אבל פעם ראשונה שמדינת ישראל תעלה עולים מאתיופיה באופן רשמי. תחשבו מה זה, אנשים שאלפיים שנה חיכו ופתאום מגיעים אליהם, אתם יודעים, אנחנו מכירים את המשל של אלפי נשרים מברזל, ו-121 עולים ראשונים חוזרים ממטוסי הנשק עד ש... אנחנו לא נחביר בסיפורים, משה דיין מאיזושהי סיבה בשוויץ, במסיבת עיתונאים, חושף את עסקאות הנשק תמורת עולים של מדינת ישראל עם אתיופיה. באותו רגע, לא ברור למה זה היה, לא ברור, לא ניכנס גם לקונספירציות, אבל באותו רגע מנגיסטו שומע את זה, מעיף את כל השליחים של מדינת ישראל שנמצאים, וכל פעילי העלייה, ובראשם פרד אקלו, הופכים להיות, תקשיבו טוב, אשמים בריגול. אנחנו יודעים מה זה אשמה בריגול? מוות. פרדה בורח לסודן. עכשיו אני אומר ככה, בורח לסודן, אמרתי את זה בשנייה אחת, בשתי שניות. פרדה בורח 600 קילומטר לסודן, כשהוא לא יכול לנסוע במכוניות יותר מדי, כי יש צ'ק פוסטים של הצבא האתיופי, והתמונה שלו מופצת על ידי המשטרה החשאית האתיופית. אבל הוא מצליח להגיע לסודן. ולא נעים להגיד, בסודן, אני שלא עושה קשה, הוא חי כמו כלב, בצורה הכי פשוטה שאפשר לחשוב. הוא לא יכול לגור במקומות מוסדרים, כי השם שלו עבר מהמשטרה האתיופית לסודנית. ופרדה עכשיו חי ברחובות, יש כמה טבחים במסעדות שלפני שהם זורקים את הזבל, נותנים לו מנה. פרדה על דבר אחד לא מוותר כל הזמן הזה. על הטבעת נישואים, פרדה נשוי. על הטבעת הסוליה שלו הוא מחביא אותה בתוך הסוליה ולא מוותר עליה עד שהוא מחליט שכנראה החבל סביב הצוואר שלו מתדק והוא מוכר את הטבעת, תקשיבו, בשביל לשלוח מברקים לאן שהוא שיצילו אותו והוא מצליח למכור לשלוח שלושה מברקים למקומות שונים ורושם להם בצורה הכי פשוטה אני פרד דאקלו אנא, הביאו אותי הביתה. הביתה זה ארץ ישראל. לאן הוא שולח את זה? למשרדי אורט בג'נבה, בשוויץ. למזלו, המכתב הזה מתגלגל לראשי המוסד בארץ, שולחים אליו סוכן. עכשיו, בעיניי שוב, גבורה,
לא צריך כאן לתאר גיבורים. פרדה בא, במציאות הזאת, רצה להגיע לישראל בבטחה ולחיות, זה מה שהוא רצה. אבל כשמגיע אליו הסוכן ואומר לו, מאיפה אתה הגעת? הגעתי רגלית מסודן. ומה, מי בדק אותך בדרך? ואיך הצלחת לעבור את הגבול? ומה הסוכן מבין שיש פה? נתיב חדש להברחות מאתיופיה, להברחות של עולים לסודן. ופרדה, תחשבו איזו החלטה קשה הזאת, הוא כבר רגל בחוץ מהמדינה, והוא אומר שהוא ייקח על עצמו בשמחה את התפקיד, והתפקיד הראשון שלו הוא ללכת למחנות בסודן ולחפש אם יש יהודים. מה זה קורה במחנות בסודן? אמרנו, באתיופיה יש מלחמות ויש פליטים שזורמים בסודן. והוא מוצא, שם 29 יהודים, ואוסף אותם לחרטום. ואומרים לו, אנחנו חייבים לעשות עוד ניסוי. יש לפרדה שלושה אחים שנמצאים בכפר, הוא שולח שאלה ואומר, חייבים לבוא עכשיו לסודן, מתגלגלים והם מצליחים לעבור בנתיב הזה ולהגיע לסודן. פרדה שלושת אחיו ועוד 29 אנשים עולים לארץ ישראל במטוס, כל מיני מטוסים מוסמים של חברות אחרות, מגיעים בסוף לארץ, ופרדה בעצם יסד פה, יסד נתיב חדש להברחת יהודים, ברגליים שלו הוא עשה את זה. והוא מבקש לחזור לסודן, להעלות עוד יהודים. כשהוא נמצא פה במקום הבטוח, מסכימים לו, אבל מה בתנאי? אתה שם שבעה ימים, ובשבעה ימים האלה, אם אתה לא רוצה אף אחד מהמחנות פליטים, אתה חוזר מהר לארץ, אנחנו לא יכולים להחזיק אותך פה, זה סיכון יותר מדי גדול. ופרדה הולך למחנות, מחפש יום ומים ומבין שאין לו שום דבר. איתו סוכן המוסד שנשלח מהארץ, ומה שהם עושים הוא דבר כזה, מפבריקים רשימות של יהודים שנמצאים בסודן. חלק מהרשימות זה קרובי משפחה של פרדה, שהוא יודע שאולי יש סיכוי שהם יתגלגלו לפה. את הרשימות האלה מעבירים למוסד בארץ ואומרים להם, אנשים האלה מחכים בסודן שתעלו אותם. אף אחד מהם לא נמצא בסודן. ולפרדה נשאר רק להתפלל. אחרי שבוע, בעצם ברגע שהוא אמר את זה, הוא כבר משך לעצמו זמן. שבוע, שבועיים, אחת מאלה שמופיע ברשימות זה אמא של פרדה, והוא מגלה אותה באחד ממחנות הפליטים. בעצם הוא מתחיל, מצליח להשוות זהויות של מישהו, אימר שיגיע, ומגיעים אנשים. ופרדה מה שהוא עושה במעשה, באימור הזה שלו, בזה שהוא נשאר ובזה שהוא שיקר בדוח הזה, הוא גורם למדינת ישראל והשלוחה שלה זה המוסד, להתחיל במבצע מטורף להעלאת יהודי אתיופיה בדרכים הזויות. המוסד, אחד הדברים שהמוסד עושה, זה פותח כפר נופש, הוא קונה כפר נופש שנמצא על הים של צוללנים אירופאים, קונים אותו, באים סוכני מוסד ומפעילים את הכפר, במשך חודשיים הכפר צועל, ואנשים מגיעים לשם לזלות בלילה, שולחים משם את הצוללנים, ומגיעות לשם שיירות של עולים, מבריחים אותם בסירות. ואחרי זה הכפר נתפס, ומטוסים נוחתים באמצע המדבר הסודני. תחשבו רק על מדינת ישראל שפתאום נוחת מטוס הרקולס ענק באמצע הנגב בלי שאף אחד יודע. ומבריחים ככה מאות עולים לארץ. ושוב במעשה של איש קטן. ופרדה בזמן הזה רואה שבעצם המצב מסתדר גם בלעדיו, מעלים אותו לארץ והוא מקים את ביתו בבאר שבע. אבל כשהוא בבאר שבע, הוא שומע את הזוועות שקורות בדרך לסודן. אתם תראים את השיר הירח, והתיאורים שם נכתבו, מה שנקרא נכתבו בדם, סיפורים אמיתיים של שודדים ואונס ורציחות. והייתי, בתור נער, הייתי בשכונה של בני עקיבא, סניף של העדה האתיופית. וקשה להגיד, אבל לא היה כמעט בית אשר אין שם מת. כמעט בכל בית, אח או אמא או סבא או אחות או ילד שלא שרדו את המסע מסודן. כי 600 קילומטר היו הכפרים הקרובים, אבל היותר רחוקים היו 1,600 קילומטר. ואנשים מתים לרעב, וכשהם מגיעים, במאות ורציחות, וכשהם מגיעים למחנות, מתארים שכל יום במחנות קוברים בין 16 ל-20 אנשים. ואי אפשר לקבור אותם כראוי, למה? כי אסור להם לדבר על זה שהם יהודים, קוברים אותם בצמוד לכנסיות, כדי להזוות את זה. ופרדה שומע את זה, והוא מחליט פשוט לחזור לשם, אבל לסודן הוא לא יכול, כי המשטרה הסודנית כבר בעקבותיו. אז הוא עובר מאריתריאה, לג'יבוטי, לקניה, ובקניה, והוא מסייע מה שהוא יכול מרחוק.
ובקניה שוב המשטרה, הקנייתית החשאית עוצרת אותו. ואתם מבינים שהבן אדם בכזאת קלות עכשיו יכול להגיע לחבל. והוא לקח את זה בחשבון, אבל הוא מבין שהוא לא יכול לחיות פה בשקט כשאלפי אנשים עושים את הדרך. והמספרים, אני לא יודע אם אתם מכירים, 4,000 איש לפי הערכות ממעיטות נפלו במסע הזה מסודן. פרדה נכנס לכלא הקנייתי למזלו, הוא מסיים בגירוש לישראל. ובארץ הוא מגיע, שוב חוזר לביתו בבאר שבע, ופועל עד מותו ב-2009 למען הקהילה. הנתיב שפרדה פתח ברגליים שלו, העלה 7,000 יהודים במבצע משה, ובהמשך עוד כמה עשרות אלפים עד שהיחסים נהיו יותר, לא עשרות אלפים, אבל עוד כבין 10,000 ל-15,000 שעלו באותו נתיב. ותחשבו, בן אדם אחד ברגליים שלו, ושוב אני מדגיש את זה, הראשוניות של פרדה הייתה, קחו אותי הביתה, תחזירו אותי, אני רוצה להגיע בשלום הביתה לישראל. אבל כשהוא הבין מה יושב לו על הכתפיים, מה המסוגלות שלו שם, פרדה לוקח את התפקיד הזה על הגב שלו במלוא האומץ, במלוא העוז. ועם התמונה הזאת, זו התמונה לפני האחרונה, ועם התמונה הזאת אני רוצה כמעט לסיים. התמונה הזאת, אתם יודעים, יהודי אתיופיה זה משהו שעולה מכל הסיפורים. כל השנים דיברו איתם על ירושלים של זהב, על ציון, על עוד מעט נגיע. זה היה איזשהו חלום אוטופי כזה. והם מתארים שכשהם דיברו איתם בירושלים של זהב, הם דמיינו שהם הולכים להגיע לישראל, והם יראו עיר עם בניינים מזהב. וכשהם מגיעים, דבר שהם עולים למטוס, חוויה הזויה, הם לא ידעו להשתמש במדרגות. הם לא הכירו את זה. והכל חדש להם. כשהם מגיעים לארץ, נפתח את הדלת של המטוס, בהתחלה את הראשונים מרימים ככה בידיים ומורידים אותם כי הם מפחדים לרדת במדרגות. וכשהם מגיעים לקרקע, הם רואים על הרצפה אספלט, והם מסתכלים סביב, יש בניינים שעשויים מהרבה דברים, אבל מזהב הם לא עשויים. ויש פה איזושהי התנגשות מאוד מאוד קשה בין החלום למציאות. אנחנו יודעים שבהמשך ההתנגשות הזאת תפגוש אותם בעוד כמה חבלי קליטה קשים. אבל בעיניי, זה ממש האנשים פה שעובדים עדיין עם אתיופיה מאחוריהם, והאנשים שמגיעים לאספלט, וזה ירושלים של זהב האמיתי, ההתנגשות הקשה בין החלום למציאות, בעיניי זה הבשורה הכי גדולה. למה? כי החלום זה דבר אוטופי, והמציאות זה דבר שאתה יכול לממש ולהרגיש. ועכשיו כשהם בארץ, החלום שהם חלמו תופס איזשהו ממד גשמי, ומעכשיו מתחילים לקדם לחלום שחלמנו שם, ואנחנו עכשיו עם הרגליים בטוחות על הקרקע. הגענו הביתה. וזאת השקופית האחרונה. והשקופית הזאת, אין פה טעות, לא אמורה להיות פה תמונה, לא אמור להיות פה כיתוב. השקופית הזאת בעיניי היא ההמשך. כמו שאמרתי לכם, הרצאה כזאת היא הרצאה דינמית. איך שהתחלתי את הפרויקט בפייסבוק, כבר התחילו לזרום לי הודעות, יש את הסיפור הזה, והסיפור הזה, והסיפור הזה. ובאמת, במסע להכרת הגיבורים שלנו בעם ישראל, יש לנו עוד הרבה הרבה מה לחשוף, והכרת הטוב שלנו אליהם, כמו שאמרתי, יותר משהיא הכרת הטוב אליהם, היא להוביל אותנו למקום יותר טוב, שאנחנו נכיר בקומה, בנדבך שבנו בדרך לפה. תודה לכם על ההקשבה, ואני מקווה שאתם תפיצו את הסיפורים האלה, שיהיה לכם טוב. יש כרטיסי ביקור על הסטנדר, מי שרוצה להזמין באופן פרטי, או בכלל, אני ממליץ לעקוב בפייסבוק עוד ועוד סיפורים ולגלגל אליי, זה הכי חשוב.